לתת שיר שבח והודאה לקדוש ברוך הוא. בסייעתא דשמיא זכיתי להוציא בשבוע שעבר את הכרך השני בסדרת ברוך יאמרו על התורה, חומש שמות שיצא לאור בסייעתא דשמיא. כשמודים לקדוש ברוך הוא זה הזמן גם לבקש, כשם שזכינו להוציא לאור את הכרך השני, כך יעזור הקדוש ברוך הוא שנוציא גם את שאר הכרכים בעזרת השם, ויקרא במדבר דברים, וגם את הסדרה על המועדים בעזרת השם, שחלקם בעזרת השם יצאו עוד השנה בסייעתא דשמיא. וירצון שבזכות הוצאת הספרים האלה לאור יתקדל ויתקדש שמו של הקדוש ברוך הוא בעולם, ותרבה הדעת וירבו הלומדים, ובעזרת השם נזכה כולנו לשמח בקרוב בביאת גואל צדק. פרשת השבוע, אני רק אציג בפניכם את הספר, זה צורתו, הנה כמו שירצה, מי שלא זוכר את הצורה של בראשית, אז כך הוא נראה, בעזרת השם, כן. כן, בעזרת השם, בעזרת השם. פרשת השבוע, פרשת ויגש, זה העיקר, מתחילים פרשת ויגש בסייעתא דשמיא. הפרשה עוסקת בהיחשפות של יוסף אל האחים, באמירה הידועה, אני יוסף, ולא יכלו אחיו לענות אותו כי נבהלו מפניו. פרשת ויגש, כידוע לכולם, מהווה את ההמשך לפרשה הקודמת. הפרשה הקודמת היא פרשת מקץ. בעצם הפרשה הזאת אוחזת באמצע, נמצאים באמצע הפגישה של יעקב אבינו, יוסף הצדיק עם האחים. וכאן באמצע הפרידה, כאשר פרשת שבוע שעבר מנסה יהודה לעורר החמש המים בפני יוסף. ואומר לו, אנחנו נהיה כולנו אדונים לעבדים לאדוני. יוסף לא מוכן לקבל את זה. חלילה לי מעשות זאת, האיש אשר נמצא אגבי בידו, הוא יהיה לי עבד, ואתם עלו לשלום אל אביכם. בעצם כאן נגמר העניין, הנושא הזה כבר דובר. ועם כל זה, פרשת השבוע, מנסה עכשיו יהודה דבר נוסף. ויגש אליו יהודה ויאמר בי אדוני, ידבר נעבדך דבר באוזני אדוני, והליכה רבך בעבדך כי כמוך כפרו. אז בעצם כל זה המשך של הפרשה הקודמת, ואני רוצה ברשותכם לחזור לפרשה הקודמת, פרשת מקץ, לעסוק קצת בעניין של הפרשה הקודמת, ומכאן להתחיל את פרשת ויגש ביסוד נפלא. בפרשה הקודמת האחים יורדים בחזרה עם בנימין, לאחר שמבקש יוסף להביא את בנימין, והם חוזרים בחזרה, והם מוזמנים לסעוד סעודת צהריים אצל יוסף הצדיק. הסעודה הזאת נערכה בשבת, כמו שאומרים חז"ל, תבוח טבח ואכן, אין ואכן אלא שבת, שנאמר והכינו את אשר יביאו. וכאשר הסתיימה הסעודה, מצווה יוסף הצדיק את מנשה להטמין את הגביע שלו באמתחת בנימין. לקחת את הגביע שלו, גביע הכסף שאיתו הוא ניחש, ולהטמין אותו באמתחת בנימין. אומרת התורה בפרשת השבוע שעבר, הבוקר אור, כאשר השמש זרחה ביום למחרת, האנשים שולחו המה וחמוריהם. המה וחמוריהם שולחו מהבית. השאלה, כבר דיברנו על זה לפני כמה שנים, אני רק מדגיש את זה בשביל העניין, מה זה המה וחמוריהם? האנשים שולחו, ודאי הם הלכו עם החמורים, למה הדגש הזה שהם הלכו המה וחמוריהם? מה הסוד הטמון כאן? אז בספר לקוטה, בתר לקוטה, הוא אומר רעיון נפלא, כולנו יודעים מה שהגמרא מביאה במסכת שבת, שאם ראשונים כמלאכים אנו כבני אדם, ראשונים כבני אדם אנו כחמורים, ולא כחמורו של רבי פנחס בן יאיר ורב חנינא בן דוסא. אבל ישנו עוד חמור אחד מיוחד, שהוא לא רב חנינא בן דוסא חמורו ולא רב חונו של רבי פנחס בן יאיר, אבל אלה שני החמורים אלה התייחדו בנושא של אכילה. יש חמור מיוחד שמאוד התייחד בנושא של גזל. מה זה גזל? הכוונה שהוא לא זז אם היה דבר שלא שלו עליו. מי זה האיש הזה? החמורים שלו היה חברה להשכרת חמורים, שהבעל הבית של החברה קראו לו רבי יוסי דמן יוקרת. זה האיש שהיה לו את החברה הזאת. חברת אביס הראשונה שהייתה, זה החברה הראשונה הזאת. לא יודע אם זה אביס או הרץ, אבל אחד מהחברות האלה להשכרת חמורים. בקיצור, החמורים זה פחות או יותר מה שהיום טסלה. זה בלי דלק וזה בלי דלק. זה פחות או יותר על אותו עיקרון. טוב, בקיצור, החמורים האלה, היה להם נרתיק, היה להם שתי שקים משתי צדדים ששם היו מעמיסים את הסחורה, והיה להם נרתיק, הוא קבע שהמחיר לשעה 20 שקל.
אדם לקח חמור ל-6 שעות, אז צריך לשים בפנים עתיק 120 שקל. 4 שעות, אז גם 80 שקל. והחמור הזה, בן פורת יוסף, גם ידע אם הכסף מתאים או לא. כנראה שהיה לה כזה מין קופה, שידע בדיוק איך זה עובד. לא יודע איך החמורים האלה עבדו. חמורים מיוחדים, שרבי יוסי דמן יוקרת. אומרת הגמרא, אם שמו פחות, החמור לא זז. שמו יותר, החמור זז. החמור לא זז. זאת אומרת, צריך לשים בדיוק את הסכום. אם עבדו 4 שעות, 80 שקל. 5 שעות, 100 שקל. שמנו 105, החמור לא זז. אם עבד 5 שעות ושמו 95, גם החמור לא זז. 95, גם לא זז. זוכר שהייתי ילד, או קצת יותר מילד, שמעתי ממרן הרב עובדיה יוסף זצ"ל, ששאל שאלה מאוד פשוטה, אומר, אני מבין שאם שמו פחות 5 שקל, החמור לא זז. אז זה לא היה שקל, שאני שמעתי, זה היה סיפור בלירות. הוא אמר, אם שמו לו 5 לירות פחות, החמור לא זז. אז הבנתי, אומר. אבל מה קרה? שמו לו במקום, מגיע לו 95, שם לו 100, מה קרה? מגיע טיפ, מה קרה? עבד קשה החמור, נתן לו עוד 5 שקל, למה לא יזוז? ככה שאל. אמר, מכאן אתה למד, מי לא לוקח טיפ חמור? ככה אמר רב עובדיה יוסף זצ"ל. טוב, מה שנוגע אלינו, רבותיי, אומר לנו הספר ליקוטי בתר ליקוטי. באותו רגע שהיה, אומר, ספר את הגמרא במסכת תענית, גמרא גם בסנהדרין, אומר את הגמרא, שבשתי הצדדים של החמור היו שמים כלים. פעם מתברר שאחד שכח נעל שם. שכח נעל, הוציא את כל הדברים מהשק ושכח נעל. מה יכול לעשות? שכח נעל. החמור לא זז. התברר בכסף, חשבו אולי הכסף מזויף, הסתכלו, ראו שהכסף בסדר. נו, למה הוא לא זז החמור הזה? עד שראו ששכחו שם סנדל, איזה קרוקס אחד, והחמור לא עזר, הוציאו את הקרוקס, החמור התחיל ללכת, יופי. אומר הספר ליקוטי בתר ליקוטי, זה מה שכתוב כאן בפסוק, הבוקר אור, ואנשים שהולכו המה וחמוריהם. אומר, למה המה וחמוריהם? אומר, אמר להם יוסף, יש יכול להיות שיהיה באג במערכת, למה? באותו רגע שאתם תשימו את הגביע באמתחת בנימין, אם זה מהחמורים האלה שרבי יוסי דמן יוקרת, החמורים לא יזוזו. הם יעמדו במקום, ואז יהיה באג במערכת, הם לא יזוזו. אז אם אתה שם לו את הכסף במתחותיהם, זה מתנה, אבל כאן אתה שם את זה כדי לתפוס אותו, אולי זה לא יעבוד. אז אומר, לכן אומרת התורה, האנשים שולחו המה וחמוריהם, אומר, רצה לבדוק אם החמורים יזוזו או לא, כך הוא מביא דבר נפלא ביותר. טוב, רבותיי, באותו רגע שהוא שם את הגביע, ואנשים שולחו מבתיהם, אומרת התורה, מיד אחרי, האנשים לא הרחיקו מהמקום, מיד הוא רדף אחריהם ואמר להם, רבותיי, למה שילמתם רעה תחת טובה? כתוב בכמה וכמה מפרשים, שהסיבה הזאת שכתוב בתורה שהם לא הרחיקו, כך כתוב בשם, אפילו בשם הרמח"ל, שהסיבה שהם לא הרחיקו, כי הם לא הספיקו להגיד תפילת הדרך. כי אם היו אומרים תפילת הדרך, אי אפשר היה לעצור אותם, אי אפשר היה לפגוע בהם. לכן אומרת התורה, שהם יצאו את העיר, לא הרחיקו. הם רק יצאו ולא הרחיקו, כדי שהם לא עברו תפילת הדרך עדיין, לא יצאו לדרך, לא יצאו מהעיר, אז לכן הם לא אמרו. אם היו אומרים תפילת הדרך, מנשה לא יכל לעשות להם כלום, אף אחד לא יכל לגעת בהם. לכן התורה מדגישה, הם יצאו את העיר, לא הרחיקו. יוסף אמר לאשר על ביתו, קום רדוף אחרי אנשים והקשקתם, ואמרת להם, למה שילמתם רעה תחת טובה? הלא זה אשר ישתה אדוני בו, והוא נחש ינחש בו, הראותם אשר עשיתם. ויסיגם וידבר עליהם את הדברים האלה. ויאמרו אליו, למה ידבר אדוני כדברים האלה? למה אתה אומר דברים כאלה? חלילה לעבדיך מעשות כדבר הזה. למה? יש להם קל וחומר. אין כסף אשר מצאנו בפי המתחותינו, השיבונו אליך מארץ כנען, ואיך נגנוב מבית אדוניך כסף או זהב? אנחנו החזרנו כסף, אתה לא זוכר פעם הקודמת שהיינו, החזרנו את הכסף, מיד אמרנו שהבאנו איתנו כסף. אז למה אתה מעליל עלינו עלילה כזאת? החזרנו את זה. יפה מאוד. ביהודה כל כך בטוח שהוא לא ימצאו אצלו שום דבר, אמר מיד יהודה פסק הלכה, אשר ימצא איתו מעבדיך ומת, וגם אנחנו נהיה לאדוני לעבדים. זאת אומרת, למה הוא פסק את הפסק הזה? הסיבה פשוטה מאוד, כי בן נוח שגנב, מה דינו? חייב מיתה. יש להם 7 מצוות, ושבע מצוות האלה זה עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, עבר מן החי, ברכת השם, גזל דינים. על 7 האלה הם חייבים מיד. אם הם גנבו, הם חייבים מיתה. כבר לא רק הוא פסק את זה, כאשר בא לבן וטען ליעקב בינו שגנבו לו את האלוהים שלו, מה מיד על המקום אמר יעקב, את אשר תמצא את אלוהיך, לא יחיה. מה זאת אומרת, זה עונש מוות, מה לגנוב? איזה מדבר זה לגנוב? אין דבר כזה, בנוח חייב מיתה על המקום, אז כבר היה פסק כזה. נפלא, אומר יהודה, מי שימצא הגביע בידו ומת, וגם אנחנו נהיה לעבדים, זה כבר לא קשור לבנוח, זה היה מנהג, שאם נתפסים 10 ביחד, אז הם נהיים עבדים. זה שתפסו את הגניבה אצלו, הוא מת, השאר נהיים עבדים.
נו, מה לעשות? המנשה הזה הוא מלך רחמן, ויאמר גם אתה כדבריכם כן הוא. הוא לא בדיוק הסכים לדברים, כי הוא לא הסכים למה שיהודה אמר, שמי שנמצא בידו ימות והשאר יהיו עבדים. זה לא כדבריכם כן הוא בדיוק, אבל מה הוא אומר לו? אשר ימצא איתו יהיה לי עבד ואתם תהיו נקים. אומר, תראה, אני אומר רשי, אני אעשה אתכם לפנים משורת הדין, אני אשחרר אתכם, הכל בסדר גמור, אחד אני אקח עבד. טוב, אלה הדברים בסייעתא דשמיא. וימהרו ויורידו איש אמתחתו ארצה, ויפתחו איש אמתחתו, ויחפש בגדול החלו וקטון קהילה, וימצא הגביע באמתחת בנימין. זהו, נמצא הגביע, עכשיו יהודה פסק עליו עונש מוות, השאר כולם עבדים, ואילו מנשה אמר לו, מי שימצא הגביע בידו, הוא יהיה עבד, ואתם תעלו לשלום חזרה אל אביכם. עד כאן הדברים. מה קל וחומר שיש להם? אומר רשי, זה אחד מעשרה קל וחומר שיש בתורה, שמה? אנחנו החזרנו את הכסף בתוך המתכותיכם, אנחנו נגנוב גביע? קל וחומר נפלא. הקל וחומר הזה זה רק לבני תורה, זה לא לגנבים. למה? לגנבים זה לא קל וחומר. למה לא קל וחומר? כל אחד שנמצא, ואני מוסר שיעורים בבורסה, יודע, שאחד שרוצה לגנוב, הדרך היחידה שהוא קונה 30 יהלומים, קונה יהלום ב-1,000 דולר, למחרת מביא 1,000 דולר. קונה יהלום ב-2,200 דולר, מביא 2,200 דולר. אחרי זה קונה יקום ב-16,000 דולר, מביא 16,000 דולר. אחרי זה קונה ב-22,000 דולר ומחזיר. וכל פעם, אנשים אומרים, שמע, בחור תקתק, מביא כאן תקתק, כל פעם תקתק. אחרי זה לוקח במיליון וחצי, ומשאיר לך תיירה. זה הדרך של כל גנב מתחיל. ככה עובדים הגנבים. הוא אומר, סליחה, נפל לך 5 שקל. אתה יודע, לוקח את ה5 שקל, מוציא את הארנק, מכניס בתוך הטיק-טק ה5 שקל, מתיישב באוטובוס, והוא עם הסכין חותך לו את הארנק עם ה5 שקל ביחד. למה? זה הטכניקה של כל גנב מתחיל. יש להם קל וחומר. אין כסף אשר אביאם תרותינו, השיבונו אליך. מה, אנחנו גנבים? אנחנו אנשים ישרים. זה קל וחומר לאנשים ישרים, לא לגנבים. גנבים זה הטכניקה. הטכניקה שאתה מראה כמה אתה אדם אמין, ואחרי שאתה מראה כמה אתה אדם, אתה גונב. אז מה אתם, מה הקל וחומר? לכן השאלה היא, מה הקל וחומר כאן, שעושה כאן יהודה, אין כסף, אשר בהבטיח אותנו, השיבונו אליך. חוץ מזה שאומרים המפרשים, שגבי 2 הקל וחומר לא רלוונטי בכלל. למה? מה הוא אמר? החזרנו כסף, כמעט שאנחנו לא גנבים. 2 לא החזירו כסף. שמעון לא היה שם, ובנימין לא היה שם. שמעון היה בכלא, ובנימין עוד לא היה פה, אז הקל וחומר לא שייך בכלל. אומר לו מנשה, אתה יודע מה? לו יהי כדבריך. הלוואי כמו שאתה אומר שיש קל וחומר. הקל וחומר הוא רק על 9 מביניכם. על 2 הקל וחומר לא קל וחומר. על מי לא? על שמעון לא ועל בנימין לא. שניהם אין לכם קל וחומר. אם ככה אומר לו, אתה יודע מה? בוא נעשה בדיקה מדגמית. בגדול החלו בקטן קהילה. ננסה אצל שמעון ואצל בנימין. נבדוק את רק אצל 2. נעשה בדיקה מדגמית. ובשתיים האלה שבדקו מה מצאו? בשתיים האלה בגדול החל לא מצאו כלום, בקטן קילה מצאו במתחת בנימין, נפלא ביותר. בא חתם סופר ואומר פשט מאוד יפה לקל וחומר. אני לא אכנס לדיונים ההלכתיים שבדבר. בחזל הקדושים כתוב שאסור להחזיר עבדה לגוי. כך חזל הקדושים אומרים, אסור להחזיר עבדה לגוי. התורה כותבת לנו בכל עבדת אחיך. גוי לא נחשב בכלל אחיך. ואתה לא מחזיר לו עבדה. נו. תשאלו אותי כל מיני מקומות שחזל אומרים שהחזירו עבדות. אני לא חולק עליכם. יש כזה דבר שמחזירים עבדות. אבל התורה אומרת, לכל עבדת אחיך, רק אם הוא אחיך אתה מחזיר עבדה. לגוי לא מחזיר עבדה. לא מחזירים עבדה. מתי כן מחזירים עבדה? אומר השולחן ערוך, אסור להחזיר עבדה לגוי, אבל אם יש בו קידוש השם מותר. אם אתה מחזיר ועל ידי זה יתקדש שם שמיים, שיגידו, כל הכבוד, וואו. החזרת את העבדה, התברך שמו של הקדוש ברוך הוא שציווה על השבת עבדה, זה קידוש השם, בשביל קידוש השם מותר לעשות את זה. אני לא רוצה להיכנס לסוגיה הזאת, כי אנחנו לא עושים עכשיו במצוות השבת עבדה, אבל סתם שנדע, יש ירושלמי במסכת בבא מציעא. הירושלמי מביא שם שתי סיפורים, ושתי הסיפורים האלה צריכים ביור, אבל סיפורים. מופיע שם של יהודי בשם רב שמואל בן סוטרתי, מצא קופסה של תכשיטים של המלכה. המלכה נסתה עם קרקרה, וכנראה שהקרקרה עלתה איזה קפיצה, משהו עלתה על איזה במפר, קפצה, והתכשיטים עפו החוצה. כנראה הקופסה הייתה מקדימה, פק, קפץ החוצה. עבר שם רבי שמואל, מצא את הקופסה של התכשיטים, והוא יודע שזה לא תכשיטים רגילים, יש שם כתר של מלכה, ותכשיטים יהלומים יקרי ערך, זה לא של אדם זוטר, שיש לו מה שנקרא חצי קרת או קרת, זה יהלומים, יהלומים, בן פורת יוסף, בצבעים יפים, בוורוד, בצהוב, יהלומים יפים. טוב, לקח את זה הביתה, שם את זה בקופסה. המלכה הגיעה הביתה ורואה שאין את הקופסה של התכשיטים.
מיד הוציא הקרוז ברחבי העיר, אמר, רבותיי, התכשיטים של המלכה נעבדו, רבותיי. מי שיחזיר את התכשיטים תוך 30 יום יקבל מיליון דולר. מי שלא יחזיר את התכשיטים, נהרוג אותו, נוריד לו את הראש. יפה מאוד. רב שמואל שומע את הקרוז ביום הראשון, אומרים, עוד 29 יום להחזרת התכשיטים, מיליון דולר למחזיר את התכשיטים, ולא מורידים את הראש. עוד 28 ימים, עוד 27 ימים, וככה זה עובר, עד שמגיע היום האחרון, אומר, רבותיי, 24 שעות אחרונות לקבלת מיליון דולר למי שמחזיר את התכשיטים, ולא, ממחר מתחילים לחפש איפה שימצא התכשיטים, ומת. ורבי שמואל הולך לכולל, הכל רגיל, חולף עוד שבוע, ורבי שמואל לוקח את התרשיטים והולך לארמון, הפסקת צהריים בכולל, הולך לארמון, שואל על זה כיף מאמר, מצאתי את התרשיטים. ברוך הבא, עולה למלכה ומגיש את התרשיטים. שואל את המלכה, כבודו, מתי מצא את התרשיטים? אומר, לפני 3.5 שבועות. ושמע כבודו, עם מכשיר או שומע? לא שומע. שמע את הקרוז, אומר, שמע הקרוז, אז למה לא החזיר? היה מיליון דולר. וכבודו שמע שמי שלא מחזיר מורידים לו הראש, הוא אומר, כן, שמעתי. אז למה לא החזיר? רציתי לומר לך שאני מחזיר תכשיטים לא בגלל מיליון דולר, ולא בגלל שאני מפחד שתורידי לי את הראש. אני מחזיר תכשיטים רק בגלל שהקדוש ברוך הוא ציווה להחזיר תכשיטים. איזה יופי, אה? התקדש שם שמיים. לא מיליון דולר, ואני לא מפחד ממך. כל הכבוד. ומה היה עושה רבי שמואל אם המלכה הייתה אומרת לו, אני מאוד מעריכה אותך, אבל אנחנו ניפרד מהראש שלך. מה היה קורה אז? התקדש שם שמיים? מה התקדש? בשביל מה עשית את זה? תחזיר את זה, תגיד לא רוצה מיליון דולר, אני רוצה לקדש שם שמיים. מה אתה משחק עם החיים שלך? ואם הייתה אומרת לו לא מוכנה, אני מאוד שמחה שהחזרת את זה, ואני לא מבטרת לך, ותלך עכשיו להוריד את הראש. לא כל כך מבין מה הסוד הטמון כאן, אבל זה מה שכתוב בחז"ל. סיפור נוסף מספר את הגמרא על רבי שמעון בן שטח. רבי שמעון בן שטח עבד לפרנסתו כאדם שעוסק בפשטן, והיו לו תלמידים יקרים מאוד, שהחליטו לקנות לו אוטו חדש. רכב חדש, תלמידים טובים, קונים לרבי רכב, אבל הרכב לא היה חדש, הרכב קנו אותו יד שנייה משמעאלי אחד. הרכב היה חמור, חמור טוב שסחב טוב, קנו אותו משמעאלי אחד, והחמור היה מלוכלך מאוד. מלוכלך, עבד ביתית, הישמעאלי הזה, והחמור היה מתונף מכף רגל ועד ראש, והחליטו לקחת אותו לרחיצה. יש כאלה שניים שמסתובבים, שמו את החמור בפנים, שטפו אותו כמו שצריך, יצא דנדש, ברוך השם, חדש מהניילונים. נו, אבל היה לחמור הזה, היה עוקף. והעוקף הזה גם היה מלוכלך, וזה רחס גם אותו. התברר שעל העוקף מקדימה יש יעלום, יש אבן. הם לא ידעו אם זה יעלום או לא, יש אבן. היום כל נהג מונית שם לך איזה משהו מקדימה ונעל מאחורה, כל מיני סגולות, משהו שלא ייפול לאגזוז, אני לא יודע בדיוק מה. נו, אז אולי זה סגולה ששמו את זה שם בגלל זה. אמרו, נלך ליהלומן, נשאל מה זה, נבדוק מה זה. הלך ליהלומן, הוא שם את היד שלו בפנים, אמר, חבר'ה, זה יהלום מינימום 3 מיליון דולר. יהלום, יהלום. איזה חמר שם את זה שם על החמור, יהלום כזה. אבל כנראה שהיה בטוח שסיימים את זה שם, אף אחד לא יגנוב את זה. מי יסתכל על חמור, מחזיר אור? נו, אף אחד לא יסתכל על זה. באו לרבי שמעון בן שטח, אמרו לו, רבי, התעשרת. נגמר עבודה בפשטן, אתה יכול לשבת ללמוד, נבנה ישיבה, נבנה בעזרת השם, מעונות יום, נעזוב את ליברמן, נקנה הכל חדש, יהיה מעונות יום, יהיה חד פעמי, הכל בסדר, לא לדאוג. אמר להם, תלכו, תחזירו את זה מהר לגוי, לא רוצה את זה, תחזירו את זה מהר לגוי. אמר, למה? לימדתנו רבנו, אתה לימדת אותנו, שמה? שגזל עקום אסור, גזל הגוי עקור, עבדת הגוי מותרת, אתה לימדת אותנו. אמר להם, כלום אתם חושבים שרבי שמעון בן שטח רוצה להתעשר? רבי שמעון בן שטח אינו רוצה אלא לקדש שם שמיים. לכו תחזירו את זה לגוי. החזירו את זה לגוי, ואמר, ברוך אלוקי שמעון בן שטח. דבר כזה לעשות, זה רק מי שאלוקים נמצא בתוכו. מי יכול להחזיר דבר כזה? רבותיי, מישהו בחוץ לארץ נופל לו ארנק, מישהו מחזיר לו את זה? מה, בחיים לא, מה, נופל לך בורדי 7 סטריט, מישהו מחזיר לך... בעיקר אם יש שם כסף, אמר לי אחד היום אחרי צהריים, שהוא איבד ארנק, בארצות הברית, היה בתוך 6,000 דולר. ומה קרה? הוציאו את השש והחזירו לו את הארנק. ברוך השם, אנשים טובים, מה שנקרא, הוא רואה שש, הגנב הזה. ברוך השם, בסייעתא דשמיא, הוציאו לו את זה והחזיר לו את הארנק. אמר, תגיד תודה, שהחזיר לך את הארנק לפחות, כרטיסי אשראי קיבלת, רישיון קיבלת. ברוך השם, היה שם דברים חשובים, לפחות תגיד תודה על זה. מי מחזיר גנבים? על מה אתם מדברים? אומרת התורה, להחזיר
הקדוש ברוך הוא שליט על הכסף, הקדוש ברוך הוא נותן לך פרנסה, אם הקדוש ברוך הוא נותן לך כסף, מצאת עבדה, אם הקדוש ברוך הוא הכסף הזה לא שלך, תקיים בו מצווה להחזיר עבדה, תקיים המצווה שאתה שבת עבדה. אומרת התורה, לגוי אתה לא מצווה, כמו שאתה מותר לך לקחת ריבית מגוי, הוא לא אח שלך, אותו דבר, אתה לא צריך להחזיר לו עבדה, כי הוא לא אח שלך. אומרת התורה, לכל עבדת אחיך, זה מה שכתוב. אבל אומרים חז"ל, אם אתה יודע שהתקדש שם שמיים, מותר לך להחזיר. עד כאן ההלכה, בא חתם סופר, כך מובא בשם החתם סופר, לא ראיתי אותו בפנים, ראיתי מישהו שמביא אותו, שאומר כך, אמרו האחים ליוסף, קל וחומר, אמרו למנשה, מה קל וחומר? אין כסף אשר נמצא בפי המטרותינו השיבונו אליך, לפי הדת היהודית אנחנו לא צריכים להחזיר, למה? כי אם אתה מוצא כסף של גוי, אתה לא צריך להחזיר. עם הכסף שמצאנו בפני המתכותינו אליך, אנחנו לא צריכים להחזיר עבדה. כיוון שיהודי לא מחזיר לגוי, אתה לא אחיך. ואף על פי כן החזרנו, למה? כי רצינו לקדש שם שמיים. אם רצינו לקדש שם שמיים על ידי החזרת הכסף שהיה בפני המתכותינו, ודאי שנרצה לקדש שם שמיים, שלא ניקח את הגביע. מה אתה רוצה? אנחנו מקדשי שם שמיים ונחלל שם שמיים על ידי לקיחת הגביע? זה היה קל וחומר. אין כסף אשר שמו בפי המתכותינו השיבונו אליך, למרות שאנחנו לא חייבים, כי מה שכתוב שמחזירים עבדה נאמר לכל עבדת אחיך, ואתם לא אחים שלנו, בינתיים הוא חשב שזה מצרי, אז הוא לא ידע שזה אח שלו, והחזרתי למה? כדי לקדש שם שמיים, אז ודאי שאני לא אגנוב כדי שיתחלל שם שמיים. טוב, זה הקל וחומר הנפלא. בא יהודה ופוסק פסק, מי שנמצא הגביע בידו מת, כולנו נהיה עבדים, עד כאן הדברים. בא מנשה אומר לו, לא, אחד יהיה עבד, אתם תחזרו הביתה לשלום. רבותיי, אני רוצה להקריא לכם מדרש. המדרש שאני אקריא בפניכם עכשיו מופיע, מביאים אותו בשם מדרש, אבל המדרש הזה לא נמצא אצלנו. המדרש הזה נמצא בספר שנקרא צרור המור. ראיתי את זה אצל רבי מנחם מנדל כושר, הוא מביא גם כן את המדרש הזה, ויש שם כוכבית, כתוב, איתה במדרש, הוא כותב בכוכבית, אינו תחת ידינו. אנחנו לא מכירים את המדרש הזה, והמקור שהוא מביא זה צרור המור. צרור המור זה רבי אברהם סבא מגולי ספרד, 400 פלוס שנים אחורה, הוא מביא את זה, גם הזרע ברך מעתיק אותו. באותו רגע שנמצא הגביע באמתחת בנימין, התחילו השבטים מביטים זה בזה. השבטים התחצו אחד על השני. השתנו גנב גביע, מביטים אחד על השני. אמרו, גנבה בת גנבתה. האיש הזה גנב בן גנבת. מה זה גנב וגנב? זה לא עניין שרצו לבזות את בנימין. אמרו, גנבה בת גנבתה, הוא גנב, ואימא שלו גנבה. מה אימא שלו גנבה? טרפים. לא שהם באו לבזות אותו. הם באו רק לציין עובדה. כמו שרחל גנבה טרפים, שמה היא גנבה את הטרפים? היא הולכת להשתמש בזה. אלא מה? היא רצתה להפריש את אבא שלה מעבודה זרה. לכן היא גנבה את הטרפים. התכונה הזאת של לקיחת הטרפים כדי לנתק את אבא שלה מעבודה זרה, זאת התכונה שיש אצל, אצל, אצל הבן שלה, אצל בנימין. למה? הוא ראה שמה? שיוסף עושה עם זה קסמים. שם את הגבי, אומר, מי זה ראובן? אומר אני, בבקשה, שפה, אני שומע שאתה בחור. מי זה שמעון? אומר שפה. מי זה יששכר? אנחנו כאן מכונסים במניין כמו בית כנסת. הרי אנו כאן בבית הכנסת. אינו דומה צרת אחד לצרת עשרה. לא דומה אחד שמסתער מאשר מניין מסתער. ולא דומה תפילת אחד לתפילת עשרה. בוא עמנו ונתפלל ונעזור לו בין בתפילה, בין בדבר אחר. והקדוש ברוך הוא יעזור לנו. כיוון ששמעו ישראל כך, קראו בגדיהם. השבטים שמעו את זה, כולם קראו את הבגדים. עד כאן דברי המדרש שנמצא בצרור המור. רבותיי, בא הספר זרע ברך, ושואל כמה וכמה שאלות על המדרש הזה. מי שירצה יעיין שם בפנים. הוא שואל, תגידו באמת, איך אפשר להבין? איך אפשר להבין את זה? שהמדרש הזה מספר שהאחים אמרו גנב, שישאר שם. אנחנו הולכים, אפילו שבנימין נשבע, רבותיי, שלא תעיזו לחשוד בשאני גנבתי, בשום פנים ואופן. לא גנבתי, אני נפלתי פה למלכודת ואני נשבע באבא שלי ובחיי אח שלי שקראתי על שמו 10 ילדים. לא נגעתי בגביע ולא לקחתי אותו. והאחים אומרים, עושים פה. אומר, מה זאת אומרת? באנו לשבור אוכל, מה אתה אומר? ולמה נכנסתם 10 שערים? אומר, מה זאת אומרת למה? מה יגידו לעין הרע? הוא יגיד, מה זה עין הרע? מאיפה הבאתם את זה? מה זה עין הרע? מה זה מן עין הרע? מי רוצה מכם עין הרע? מה קרה? בעצור, עין הרע. הרב שטיימן, זכר צדיק לברכה, היה פעם סיפור יפה איתו.
הרב שטיינמן בא אליו, מישהו אמר שהוא רוצה לקנות פעם הרכב הכי יקר, קראו לזה לקסיס. לקסיס. טוב, בקיצור, אחד בא הרב ואומר, רוצה לקנות לקסיס. הרב שטיינמן שאל אותו, מה זה לקסיס? אז הוא אמר לו, זה רכב מאוד יוקרתי. הוא אומר, כמה זה עולה? חצי מיליון שקל, אני יודע כמה זה עולה. אומר, נו, תקנה שהוא לך, שאותו יבוא מוצלחת, אמר לו. כלומר, אשתי אבל עושה בעיות, היא לא רוצה שאני אקנה. אומר, למה לא? היא פוחדת שיקנו בי. ועין הרע יכול הורגת, אומר חזל, 99 מתים מעין הרע ואחד מחולי מעיים. אומר, היא פחדת שיתנו עין הרע. שאותו הרב שטיינמן, תגיד, אתה יודע סדר זרועים, אתה יודע בעל פה. אומר לו, לא. מויד, אתה יודע בעל פה. אומר לו, לא. נזיקים, אתה יודע בעל פה. אומר לו, לא. וקוטשים, גם לא. וטיירס, גם לא. אומר, אז מי יקנה בך? מה יקנה בך? מה, לקסיס? אומר, מה? חמור עם סוס, עם עגלה, כולו אדם, מה, מי יגלה בך? פח, מה, מי יגלה? אמא, אתה יודע, כל שישה סדרי משנה בעל פה, הבנתי, יש מה לקנות בך, מה אתה מדבר איתי על החסוס והעגלה? מזה עושים לך קנאות? טוב, נפלא ביותר. אומר, רבותיי, נכנסתם בעשרה שערים, העין הרע, הוא לא מבין בעין הרע. מה אומר? באנו לחפש את אח שלנו. יש לנו אח שנעלם. יפה מאוד. ומה אתם עושים? הלכנו לחפש אותו. ומה יהיה, שואל אותם יוסף הצדיק, ומה יהיה אם תמצאו אותו וירצו עליו $5 מיליון? זאת אומרת, אנחנו נשלם. אם ישלמו, אנחנו נשלם. כך שומע יוסף, הם מוכנים לשלם 5 מיליון. ואם לא ירצו לתת לכם אותו, מה תעשו? אנחנו נהרוג את מי שלא ירצה לנו. אומרנו, זה מה שאמרתי. אמרתי לכם שאתם חבר'ה מסוכנים. מסוכנים, יופי. מה הוא מאשים אותם? הוא לא מאשים אותם במתכנני רצח. הם הולכים להרוג את מי שלא ייתן. במה הוא מאשים אותם? מרגלים אתם. למה? למה האשמה הזאת מרגלים אתם? מה האשמה מרגלים? רבותיי, א', מרגל זה לא כל כך דבר נורא. כל מרגל יכול להיות עוזר של גנץ. זה לא דבר כזה נורא. כל מרגל יכול להיות עוזר של גנץ. להכניס לו במחשבים כל מיני ג'וקים. זה לא הבעיה. מה פתאום הוא אמר להם מרגלים? ראיתי באחד המפרשים דבר מאוד יפה. אומר אחד המפרשים, שאם אתה אומר על מישהו מרגל, הוא מפחד לדבר עם מישהו. למה? כי באותו רגע שהוא פוגש ברחוב, שואל מישהו מה שעה, מיד מגיעים השב"כ, אומרת, מה הוא שאל אותך? מה הוא שאל אותך? מה תגיד, מה שעה? שזה הוא שאל אותך מה שעה? יש לו 4 שעונים. מה הוא שאל אותך? אנשים שמואשמים ברגול לא שואלים אותך מה שעה ומה מזג אוויר ואיפה אתה נמצא ואיפה אתה גר. למה הוא עשה את זה? כי יוסף ידע שבאותו רגע שהם יצאו מפה החוצה, יפגשו המצרי הראשון שיגידו לו, תגיד, מי זה האיש הזה? מי זה זה הממונה פה? מה הוא? מאיפה הוא? רומנים? איפה הוא? מי זה הבן אדם? איפה הוא בא? כמה שנים הוא פה? הוא מצרי, מאבא שלו, מסבתא שלו, יתחילו לתחקר. הוא לא רצה שהם ידברו עם אף אחד. איך סוגרים את התיק? מרגלים! לא, מרגלים! סגור התיק, לא מדברים עם אף אחד, שום דבר, שלום, התיק סגור. אין דיבורים עם אף אחד, זה מה שיוסף רצה למנוע. טוב, אומר להם יוסף, רבותיי, אתם מרגלים. מרגלים, אתם יודעים מה הדין של מרגלים? ערוות הארץ באתם לראות. מה הדין של מרגלים? מוות. אין מרגלים, אין חנינה. מוות על המקום. אומר להם אבל, אומר להם יוסף, תשמעו, יש לי עצה. אתם אומרים שיש לכם אח קטן בארץ ישראל, יש לי עצה. בזאת תיבחן אחי פרעה אם תצאו מזה, כי בבוא אחיכם הקטון הנה. אני מוכן, אומר, ללכת איתכם. אתם אומרים מרגלים, בבקשה. בוא נבחן אתכם. שילחו מכם אחד ויקח את אחיכם, ואתם אסרו ויבחנו דבריכם, האמת איתכם, ואם לא אחי פרעה כי מרגלים אתם. אומר להם יוסף, בבקשה, אחד הולך הביתה, מביא לי את בנימין. זהו. השאר נשארים פה, 9 פה, בבית סוהר, עד שהוא חוזר. כך הוא אומר להם. אחרי זה מה הוא עושה? ויאסוף אותם אל משמר 3 ימים, ויאמר עליהם יוסף ביום השישי, זאת עשו וחיו, את האלוקים אני אראה. 3 ימים יושבים בכלא 10 אחים. 10 אחים יושבים בכלא. שואל כאן בעל הטורים, ולמה שם אותם לשלושה ימים? אומר בעל הטורים, כנגד ג' דברים שעשו לו. וישיתו את יוסף את כותנתו, וישליחו אותו אל הבור, וימכרו אותו לישמעאלים. לכן הוסיף אותם 3 ימים. טוב, רבותיי, עד כאן הדברים. מה הוא אומר להם לפני שהוא מכניס אותם לכלא? רבותיי, אחד הולך הביתה להביא את בנימין. 9 נשארים פה. הוא מוציא אותם מהכלא, הוא מחכה לתשובה. ישבתם 3 ימים, מה אני מצפה מכם? תנו לי שם. תביאו בבקשה שם של מישהו, מי הולך הביתה להביא את בנימין. בבקשה ראובן, אתה הולך, אתה בחור, אתה יהודה הולך, אתה מלך, אתה הולך.
הולך, לא יודע מי, נפתלי, איילה שלוחה, הוא יודע לרוץ מהר, בבקשה, תחליטו מי הולך. יוצאים החוצה אחרי שלושה ימים, כולם שומרים על זכות השתיקה. לא הולכים להביא, לא נותנים שם, שום דבר, סגור. שומע יוסף, הרב, הוא מחכה לתשובה. רבותיי, תביאו תשובה, אין תשובה. אומר רב יוסף, אין תשובה, אין שום בעיה, אני משנה את התוכניות. עד עכשיו אמרתי, 9 נשארים, 1 הולך, עכשיו אני משנה את התוכנית. אם כנים אתם, אם אתם צודקים, אומר שיש לכם אח קטן ואח אחד נאבד, אומר, אני מבקש דבר אחד. אחיכם אחד יעשר בבית משמרכם, ואתם לכו אביהו שבר ועמול בתיכם. מה הוא אומר להם? רבותיי, אחד נשאר ותשע הולכים. שמעתם? הוא הפך את כל מה שהוא דיבר מקודם. מקודם הוא אמר שמה? שתשעה נשארים ואחד הולך. עכשיו הוא הופך ואומר לא, כולם הולכים, אחד נשאר. איך שהם שומעים את הדבר הזה, הוא עדיין לא אומר את מי. רבותיי, תבחרו, תיתנו לי אחד שנשאר ותלכו הביתה. בבקשה, נגמר כבר שלושה ימים. תנו לי שם. תנו לי שם, רבותיי, אני מחכה לשם. תנו לי, תגידו לי מי נשאר. אף אחד לא אומר כלום. אומר את התורה, אומר להם יוסף, ואתם לכו, אביהו שבר ועמון בתיכם, ואת אחיכם הקטון תביאו אליי ויאמנו דבריכם, ולא תמותו, ויעשו כן. משמע מכאן, שהוא אומר ולא תמותו, משמע, שאם הם לא יביאו את הקטן, אז מה יהיה? ימותו. זה מה שהוא אומר להם. ויאמרו איש אל אחיו, אבל אשמים אנחנו, על אחינו, אשר ראינו צרת נפשו, והתחננו אלינו ולא שמענו, על כן באה אלינו הצרה הזאת. אומר רבנו עובדיה ספורנו, וכותב הרמב"ן, אמרו האחים, אני אקריא לכם את דברי רבנו עובדיה ספורנו, בהתחננו אלינו ולא שמענו, והיינו אכזרים נגד אחינו, אף על פי שחשבנו לרודף, היה לנו לרחם בהתחננו, וכנגד מידת אכזריותנו, זה האיש מתאכזר כנגדנו. ההתאכזרות הזאת, שהוא שם אותנו בכלא, ומשגע אותנו ללכת להביא אותו, התאכזרות, זה בא לנו כי היינו אכזרים על יוסף, הם לא מתחרטים על המחירה, רק על האכזריות. אומר הרמב"ן, חשבו להם האכזריות לעונש גדול יותר מן המחירה, כי היה אחי הם בשרה מתחנן ומתנפל עליהם ולא ירחמו, על זה הם קיבלו את העונש הזה. יפה מאוד. מה קורה? בא ראובן ואומר, מה פתאום? והיה ראובן אותם למור, הלא אמרתי עליכם למור, אל תחתיאו בילד ולא שמעתם וגם דמו אינה נדרש. אומר הספורנו, אמר להם יוסף הצדיק, אין החטא נדרש אתה על אכזריות. מה אתם מספרים בגלל אכזריות? מה פתאום? גם דמו שחטאתם לשפוך דם נקי שלא היה בן מוות כאשר חשבתם. והנה, בלי ספק, אומר להם ראובן, הילד מת בעבדותו. יוסף כבר לא חי, יוסף כבר לא בן החיים. מכרתם אותו למצרים, העבידו את עבודת פרך, ילד בן 17, חיסלו אותו. וגם דמו הנה נדרש. מה קרה? מה הפניקה? הפניקה, אומר להם יוסף, אתם שמעתם מה הוא מדבר. בהתחלה, כשהוא אמר לנו, רבותיי, אחד ילך יחזור, הוא לא דיבר על שום דבר. לכו תלכו, אחד ילך יחזור איתם, ונראה אם אתם בסדר או לא. ישבנו שלושה ימים בכלא, הוא משנה את התוכניות שלו. מה הוא אומר? אחד נשאר, כולם הולכים, ואם אתם לא חוזרים, אתם יודעים מה הוא עושה. ולא תמותו, אני הולך להרוג אתכם. למה להרוג אותנו? הוא אומר להם ראובן, אתה יודע למה הולך להרוג אותנו? זה לא בגלל האכזריות. כי יוסף כבר לא בין החיים, יוסף כבר לא חי, ועכשיו תובעים אותנו שהרגנו אותו. עד כאן הדברים. רבותיי, אני רוצה לשאול שאלה מאוד פשוטה, ואני בטוח ששאלתם אתכם שבת שעברה. יושבים 10 אחים בכלא 3 ימים. 3 ימים בכלא. מישהו מכם ישב בכלא 3 ימים? 3 ימים יושבים בכלא של מצרים. זה לא פה מעשיהו עם מזגן, מפורט יוסף עם שלט. זה בור. בור במצרים, זורקים לבור. יושבים בבור 10 אחים, יש להם זמן לעשות חשבון נפש? למה הם לא אומרים, אבל אשמים אנחנו? אבל אשמים אנחנו, על אחינו אשר ראינו צרת נפשו בהתחננו אלינו ולא שמענו, על כן באה אלינו הצרה הזאת. הם יוצאים החוצה אחרי 3 ימים, אף אחד לא עושה חשבון נפש. מתי מתחיל החשבון הנפש? מתי נפתח החשבון נפש? אתם יודעים מתי נפתח החשבון נפש? כשבא יוסף ואמר להם, רבותיי, אחד נשאר ותשעה הולכים. מה? מה קורה פה? איזה אכזריות? אבל, ישבתם בכלא, בא יוסף בהצעת זהב, אחד הולך,
תחזיר אותו, הייתם חוסכים את השלושה ימים בכלא כבר. עולה, חוזר, היה חוזר כבר, עבר חצי שבוע, כבר היה בדרך חזור, נגמר הסיפור. אתם מתמאמים, לא נותנים תשובות. מה אתם רוצים שהוא יעשה? הוא מציע לכם הצעה נכונה, הוא לא מאמין לכם, הוא טוען שאתם שקרנים, אתם מרגלים, הוא תופס אתכם פה, יכל לקשור אתכם בידיים אחורה, באזיקים, הייתם אזוקים, לא אזוקים, משוחררים, 10 אחים, לא שם אתכם בכל אחד בצינוק נפרד, 10 ביחד, תראו למה אתם אומרים אכזריות, הכל בסדר, כולם ביחד, נתן לכם להתפלל במניין, הכל בסדר, מה הוא בקש? תנו לי שם אחד, ילך, יחזיר אותו, והכל בסדר גמור, מה הוא ביקש ממכם? ואתם לא עונים לו, אז מה הוא יחשוב? איך אומרים בעברית? מצפצפים עליו, הוא מבקש שם ולא נותנים לו, מה אתם חושבים? זה פה מדינת ישראל? שכל אחד עושה מה בא לו ומשחרר כל מי שאתה רוצה תמורת איזה מעטפה קטנה ומוצאים אותו מתחת לדלת? שמים אותו בכלא בלטה ומוצאים אותם דרך הביוב, 18 בורחים ברגע אחד. מה זה בעיה? הכל בסדר גמור, מרימים את הביוב ונכנסים ברוך השם, מקימים ועדת חקירה שתיגמר בעזרת השם, שיבוא משיח תתקן. לא, ברוך השם, מה אתם חושבים? ממי אתם משחקים פה? יושב פה עריץ במצרים, זורק אתכם בבור, הכל בסדר גמור, אומר חבר'ה, תתנו לי בן אדם. אף אחד לא אומר שום דבר. אומר שם, אתם יודעים מה? אתם לא עונים, אין שום בעיה. כולכם הולכים הביתה, אחד נשאר. וואו, איזה תרגיל, לא חשבנו על התרגיל הזה. הוא אמר לכם, רבותיי, תנו לי שם, ילך הביתה לבד. אתם מפחדים שאחד ילך, שיוכל אותו נמר. תגידו לו, אנחנו הולכים רק בזוגות. רק בזוגות. ילכו שניים. ילך זבולון ביחד עם יששכר, שניים ילכו ביחד, התומך תורה ביחד עם התורה ילכו, ילך יהודה ביחד עם יששכר, ילכו שתיים, לא, תגיד לי יוסף, שמה, אחד לא הולך, הוא מפחד, ילך שתיים, בסדר, ישלח לכם שתיים, אני מבטיח שיש מסע ומתן, הם לא מדברים מילה, שום דבר לא. אומר יוסף, ככה, שום בעיה, משתנה התוכנית, אחד נשאר וכולם הולכים, פתאום פה הם כולם קופצים כמו, וואו, אבל אנחנו ראינו צרת נפשו, בהתחננו אלינו, ולא שמענו על כן בהצרה הזאת, התאכזרנו אליו, לכן הוא מתאכזר אלינו. רבותיי, הוא לא מתאכזר אליכם, הוא מחכה לתשובה. הייתם נותנים תשובה, הייתם כבר אחרי כל הסאגה הזאת. אתם מתמאמים, ואחרי זה אומר הוא אכזרי. מה אתם אומרים אכזרי? למה מתאכזר אליכם? הוא עושה דבר הכי אלמנטרי. הוא רוצה לראות אם אתם מרגלים או לא. לשיטה שלו, שאתם מרגלים, הוא רוצה לבדוק מה הדבר אלמנטרי, מה קרה. טוב, פתאום האחים עושים חשבון נפש. רבותיי, מי אמר למי? ויאמרו איש אל אחיו, אבל אשמים אנחנו, על אחינו, אשר ראינו צרת נפשו בהתחנן אלינו. מי זה איש אל אחיו? מאיפה אתם יודעים? אתם יודעים, מפרשת וישב. מתי שיעקב אבינו שלח את יוסף לשכם, ושמעון רואה את לוי, ויאמרו איש אל אחיו, הנה בא לחלומות על הזה בא, נכון, עשיתם הקש, יפה מאוד. מי נתן לכם את הרעיון להקש הזה? טוב, ברוך השם, אתם עושים הקש, והקש הוא נכון, יפה מאוד. אני לא חולק על ההקש הזה, אבל התורה לא כותבת מי אמר. ויאמרו איש אל אחיו, איש אל אחיו, יפה מאוד, אשמים אנחנו. בא ראובן, אומר, מה פתאום? זה לא בגלל האכזריות, כי רצחנו אותו, הבחור מת. יוסף כבר איננו, הוא מת, אז זה התביעה. יפה מאוד. רבותיי, אני רוצה להסביר לכם מה מתרחש פה. אבל נתחיל בעזרת השם. רבותיי, אין בשמיים עונש קולקטיבי. אין דבר כזה שכולם נאנשים אותו דבר. אין דבר כזה. יושבים 10 אחים בכלא ביחד. אתם חושבים שהם לא עשו חשבון נפש? יהודים גדולים עושים חשבון נפש כל ערב על מה שקרה להם, על כל עוגמת נפש שקרה להם, לפני שהם עולים על יצועם. היום קרה ככה, היום קרה ככה, למה סבלתי, למה עשיתי, למה כל, גם לא, עושים חשבון נפש. למה כושבוך הוא עשה לו? רושמים כל דבר, יש להם פנקס. הם רושמים, היום קרה לי ככה, מה הקדוש ברוך הוא תובע ממני? הכל יש חשבונות. יושבים 10 אחים ואומרים, רבותיי, בוא נבדוק איזה עבירות יש לנו. יושבים בכלא, 10, איזה עבירות יש? אין להם עבירות. אין להם עבירות. נראה לכם תמוע, אין עבירות. מה יש? אם אתם זוכרים, יוסף הצדיק אמר עליהם משהו. מה הוא אמר? שהם אוכלים עבר מן החי, ורואים בבנות הארץ, וקוראים לבני השפחות, עבדים. נכון או לא? לא נכון. למה לא נכון? כי לשיטתם זה בכלל נעשה, עברנו בשיעור הקודם, שהם עשו את זה באמצעות ספר יצירה, בכלל אין בעיה. יש בעיה של מרית עין אולי, בסדר גמור. אומרים האחים, נגיד שיש עבירה. נגיד, למה? כי יש כאלה שאומרים שהם לא אכלו עבר מן החי, הם אכלו בהמה מפרקסת.
מפרקסת, יש מחלוקת עם בנוח וישראל, יש הבדל ביניהם. אולי מפרקסת זה התביעה. אומרים האחים, רבותיי, אנחנו פה עשרה. אם התביעה על מה שמדבר יוסף, ארבעה לא היו בפרשה הזאת. הרי כשאחי יוסף עשו בהמה על ידי ספר יצירה, שהם עשו אישה על ידי ספר יצירה, מי היה שם? רם ששת בני הגבירה היו שם. הם לא נתנו לבני השפחות להיות שם. הם אמרו לבני השפחות, לכו מכאן, אתם בני שפחות. הרי זה מה שאמר יוסף, שהם קוראים לבני השפחות עבדים. אז שואלים האחים, אם זה הסיבה? אם הסיבה היא בגלל זה, אז למה בני השפחות פה? בני השפחות צריכים להיות בחוץ. סימן שלא זה העבירה. כי הקדוש ברוך הוא לא נותן ענישה קולקטיבית. אין דבר כזה, כולם אותו דבר. רק אם יש רחמון לניצן גזרה, אז הורג את מה שנקרא גם צדיקים וגם רשעים במחלוקת, גם קטנים נהרגים, למרות שהם לא בני מחלוקת. אבל יש דברים, בשעת גזרה, באופן עקרוני, אין דבר כזה. אומרים האחים, אתם יודעים מה? אולי זה בגלל מכירת יוסף? אולי בגלל מכירת יוסף אנחנו יושבים פה. אומרים האחים, לא יכול להיות מכירת יוסף. למה? ראובן פה. ראובן הוא מידע עליו התורה שהוא רצה להחזיר אותו לאבא. ראובן לא היה צריך להיות פה. אם היינו תשעה וראובן היה נשלח לבית מלון, אומרים, שמע, הוא בבית מלון, תשע פה, הבנו. אבל ראובן פה. ואם זה עונש על מה על מכירת יוסף, מי היה הכי חזק במכירת יוסף? מי היה? שמעון. שמעון השליח אותו לבור, שמעון שישה בו את הכלבים, שמעון זרק עליו אבנים, שמעון אמר לאחיו, הנה בא לחלומות על הזה בא, הכל שמעון. אז איפה שמעון היה צריך להיות עכשיו? לא בכלא איתם ביחד. איפה צריך להיות? יש בית כלא עם פשפישים, יש כלא עם אכברושים, יש כלא עם חיות רעות, יש כלא כזה. אם רוצים להוציא מעד מדינה משהו, אז מכניסים אותו לכלא עם פשפישים, ועם אכברושים, מוציאים משהו. אתה זרקת אותו לבור של נחשים, שים אותו בבור של נחשים. לא. לוי יושב איתם ביחד. שמעון היה ביחד עם לוי. לוי אומנם היה נגרר אחרי שמעון, אבל שמעון היה הרציני במאבק שלו נגד יוסף. לכן מה? לא יכול להיות ששמעון יושב ביחד עם ראובן. ראובן ושמעון הם אחים, אבל לא יכול להיות שהם יושבים ביחד. חוץ מזה, יהודה נתן עצה למכור אותו. אז לא יכול להיות שהקדוש ברוך הוא מעניש עונש קולקטיבי. מאיפה אנחנו יודעים שלא? כי התורה אומרת לנו שכל מה שיתרו יתגייר. אתה ידעתי כי גדול השם מכל האלוהים, כי בדבר אשר זדו עליהם, מה הדבר המרכזי? מה? ראיתי שהקדוש ברוך הוא מעניש מידה כנגד מידה. אחד, יוכלם או קקש. אחד, ידמוק האבן. אחד, כמו אופרת. אומר רשי שם בפרשת הזה שיר, אומר רשי. הרשעים, כמו קש. אלה שעשו הרבה צרות היהודים, לא מתו על המקום. עלו, ירדו, עלו, ירדו, עלו, ירדו, לילה שלם. הלך לשאת להם אוויר, לקחו בחזרה. ככה בחזרה. שיגעו אותם, עד שיצא להם הנשמה, יצא לכולם הנשמה. לקח זמן. אומר רשי, הבינונים כמו אבן. אומר מה? הכשרים שבהם כמו עופרת. טק, נפלו פעם אחת, נגמר. אז הקדוש ברוך הוא יודע להניש כל אחד, הוא ביקש רשימה שמית. מי מת על המקום? מי לקח לו זמן? אומר, מה? זה בדיוק מה שעשה, עשו לו בדבר, בדיוק. אתה ידעתי כי גדול האלוהים, כי גדול השם מכל האלוהים, כי בדבר אשר זדו עליהם. הקדוש ברוך הוא לא מעניש עונש סתם. אין דבר סתם. כשהקדוש ברוך הוא מוריד את יוסף למצרים, הגמלים, אתם יודעים מה לוקחים איתם? מה לוקחים? פסמים. פסמים, נוחות, צרי ולות, הולכים לכם מצרים. בדרך כלל, מה לוקחים הישמעאלים? נפט. עוד מאז הם התעסקו בנפט, כל העם. כל הקוויטים האלה. נו, עכשיו מה? פתאום לוקחים על עצמם דיוטי פרי. מה קרה, ישמעאלים, דיוטי פרי? מה קשור העניין הזה? מה התשובה? יוסף לא מגיע, לא הגיע ריח של צמי, של נפט. אז יש כאלה שדווקא נהנים, באים לתחנת דלק, עושים, יש כאלה שואבים את הריח הזה של הדלק. אבל באופן עקרוני, מי יכול לצבות את הסירחון הזה? לכן מה? יוסף לא מגיע, לא מקבל את העונש. אומרת הגמרא, אדם מכניס את היד שלו לכיס, וצריך להוציא. 5 שקל, יצא לו שקל, גם זה נחשב איסורים. אז אין דבר כזה עונש שלא בא בחשבון. לא יכול להיות. יושבים האחים ביחד 10 ימים, לא יכול להיות שבאים על מכירת יוסף. למה לא? ראובן נמצא פה ביחד איתנו, שמעון ביחד איתנו, שהוא עשה את הדבר הכי נורא שזרק אותו לבור, לא יכול להיות שהעונש הוא אחיד. לכן אומרים האחים, אנחנו לא יודעים למה אנחנו יושבים בכלא. לא ידוע. למה?
בגזרת הבחירי, אומר האור החיים הקדוש. הרשע שהחליט לסגור אותנו, ירש אותנו. מה אנחנו לעשות? לא יודעים מה. ברגע שהם יוצאים החוצה, אומר להם יוסף, אני רואה שאתם לא נותנים לי תשובה. לא נותנים תשובה. אני לוקח אחד, ואתם כולם תלכו הביתה. אופה. אם לוקחים אחד וכולם הולכים הביתה, סימן שמה? סימן שהתביעה עכשיו על מה? על אחד. מי מקח אחד וכולם הלכו הביתה? את יוסף מכרו וכולם הלכו הביתה. עכשיו התחילו לעשות חשבון נפש. על מה חשבון נפש? החשבון נפש, הנה האח שלנו צעק בהתחננו אלינו ולא שמענו, על כן באה אלינו הצרה הזאת. מי אומר? ויאמרו איש אל אחיו. מי אומר? שמעון ולוי. רבותיי, אני אומר את הדברים כפי שאומר הזרע ברך ועוד כמה מפרשים. ברגע שהוא אמר אחד הולך, אחד נשאר בכלא וכולם הולכים, האחים כולם, בבת אחת, כולם מסתכלים על שמעון. שמעון, אתה נכנס. למה, למה אני, מה קרה? מה זה למה, מה קרה? אתה לא יודע מה עשית? זרקת אותו לבור. הוא אומר, נו, אז מה אם זרקת אותו לבור? למה שאני אלך? מה קרה? אתם לא הייתם שם ביחד איתי? כולכם הייתם שם. הייתם אומרים לה, תזרוק אותו לבור. הסתכלתם, ראיתם שאני זורק אותו לבור. מה אתם מסתכלים עליי כולם? ויאמרו איש אל אחיו, אומר שמעון לאח שלו, מה קרה? אני אשם? אבל אשמים אנחנו, כולנו יחד פה. הייתם ביחד כשהוא צעק וביקש רחמים. אל תסתכלו עליי, אני לא עשיתי שום דבר. עשיתי בדיוק כמו כולכם. אל תסתכלו עליי. אם מישהו לא מצא חן בעיניו, יכל להגיד, יהודה, אם לא מוצא חן בעיניך, היית אומר לי, תוציא אותו מהר משהו. לא אמרת לי. אתה עכשיו קוראים לך, יששכר, היית אמרת? לא, אז אל תסתכל עליי עכשיו. בא אליהם ראובן, אומר, רבותיי, זה לא הסיפור. יש כאן סיפור אחר לגמרי. מי שנתן את העצה למכור אותו לישמעאלים, הוריד אותו למצרים. אתם יודעים מה קרה לו במצרים? מכרו אותו לעבד. אתם רציתם למכור אותו לעבד, למה? כי מה, הוא חולם חלומות שהוא יהיה מלך. ההלכה במצרים, הסעיף בחוק, שאדם שהוא עבד, בחיים לא יהיה מלך. זה מה שרציתם. ואני אומר לכם, שמה? אני מבטיח לכם שהילד הזה כבר לא פה. הילד הזה לא חי, איננו. על כן הנה דמו נדרש, עכשיו מבקשים את הדם. תדעו לכם, זה לא עניין של אכזריות. אנחנו נתבעים על רצח. למה רצח? תשמעו מה שיוסף מדבר. שמעתם את השיחה שלו? ואת אחיכם הקטון תביאו אליי ויאמנו דבריכם, ולא תמותו. ויעשו כן. הוא אומר לכם, אם לא תביאו אותו, אתם תמותו. אם הוא מאיים עלינו ברצח, פירוש הדבר שמה? שזה לא הסיפור על אכזריות, זה סיפור שיוסף כבר לא בין החיים. אם הוא לא בין החיים, אנחנו נתבעים עכשיו על רצח, לא נתבעים על מה שיתחזרו. עכשיו כולם מסתכלים על מי? יהודה. אתה מה שנקור, אתה תיכנס. אומרת התורה, שומע יוסף את הוויכוח שיש ביניהם, והם לא ידעו כי שומע יוסף, כי המליץ בנותה. היה שם מנשה, יוסף לא מבין לשון הקודש. למה? מנשה, מה הם אומרים? אומרים ככה, תגיד להם ככה, הוא הרי שיחק כשהוא לא מבין לשון הקודש. אז יש מסע ומתן, יפה מאוד. הם לא ידעו שיוסף שם, והוא שומע איך החכים מחרטים. שמעון אומר, מה אתם מסתכלים עליי? אני לא עשיתי כלום. דרקתי אותו לבור, למה לא אמרת לי אתה יששכר? למה לא אמרת כלום? יהודה, מה אתם מסתכלים עליי? ויאמרו איש של אחיו, אומר שמעון ללוי, אל תסתכלו עליי, אני לא בפרשה. אתם כולנו אשמים אותו דבר. בא ראובן אומר, חברים, זה לא הסיפור של האכזריות. לא נחשים ולא עקרבים ולא בורות. אתם מואשמים ברצח, אתם הרגתם אותו. אתם שפכתם דם נקי, זה מה שעשיתם. אמרתי לכם, הנה דמו נדרש, הדם שלו פה. מי נתן את העצה למכור אותו? יהודה, אתה אשם. כולם מסתכלים על יהודה. יוסף רואה מה שמתנהל פה, ומה הוא אומר? הוא אומר, רבותיי, אתם לא נותנים שם? ביקשתי שם. מי נשאר? מי מוכן להתנדב להישאר? אף אחד לא מוכן להתנדב. כולם מסתכלים על שמעון, מסתכלים על יהודה, אף אחד לא מוכן להתנדב. אומרת התורה, ויסוב מעליהם ויבכו, הלך הצידה לבכות, למה הוא ראה שהאחים שלו מתחרטים, איי איי איי. וישב עליהם אחרי שהוא שטף את הפנים, הוא חזר בחזרה, וידבר עליהם, ויקח מאיתם את שמעון, ויאסור אותו לעיניהם. עומדים שם 9 אחים, והוא תופס אותו. אתם חושבים ששמעון נתן שיתפסו אותו? יש לכם טעות גדולה.
תפתחו ילקוט תפתחו מדרש תנחומה. באותו רגע שהוא אמר שמעון, שמעון צעק על האחים שלו, חבר'ה, אתם הולכים לזרוק אותי לכלב, אתם תשבו פה, הלכו הביתה? אף אחד לא אומר כלום? מה קרה לכם? אתם בסדר? המצרי אומר שמעון, וכולם אומרים יש. לא הבנתי. אח שלכם פה, אתם לא אומרים שום מילה, תגידו, אדוני, למה שמעון? מה זה למה שמעון? חיכיתי שתתנו לי שם. לא נתתם שם, מה אתם רוצים מהחיים שלי? אמרתי, אני חייב לבחור מישהו. שמעון אומר להם, רבותיי, אני לא נכנס. אמרו לו השבטים, רבי שמעון היקר, אתה רוצה שכולנו נשאר פה וכל המשפחה בארץ ישראל תמות? הם כבר שבוע בלי אוכל. מחכים, הם לא יודעים סיפורים, אין טלפון, התקשר, הלו? אנחנו נטועים במצרים בגלל שהרואן צילמנו לו את המרפסת. מה תסביר למישהו? אתה יכול להגיד למישהו משהו? אין למי לדבר. מה? אב לא בחוזרים בחזרה, עובר שבוע, כל אלה שיצאו אחרי כבר חזרו עם תבועה. אתם מכירים משהו? אומר, כן, שמענו איזה קבוצה, טוריסטים, צילמו את הארמון של יוסף, לקחו אותם בתור מרגלים, עד שבנט תבטיח שאפשר לצלם את הארמון שלו ברעננה. וזהו, יש הסכם בזה. רבותיי, מה הסיפור? אין תשובה. אומר שמעון, תגידו מה אתם רוצים, אתם בסדר אתם? מה אתם רוצים? אני מחזיקים אותי ואתם יושבים בשקל, אומר, מה אתה רוצה שנעשה? יש לנו משפחה בבית, בארץ ישראל, מה אתה רוצה שנעשה? שמעון אמר, אני לא נכנס לכלא, אני לא נכנס. מה עשה יוסף? נתן לחיצה בזמזם, יש לו זמזם לשעת חירום, הגיע יסם של מצרים. 70 חיילים, יכולים מיסם קוראים לזה? זה היחידות המובחרות, יסם קוראים לזה, לא? איך? ימם, לא? ימם, מה זה ימם? ים של שלמה? לא, בקיצור, בקיצור, בא ימם, שיהיה ימם. בקיצור, בא ימם ביחד עם יסם, 70 חתיכות. כולם הגיעו עם לסו, הולכים לתפוס את שמעון. שמעון רואה את החיילים האלה, כולם מגיעים, ברוך השם, זה משמר הגבול, זה אלה שיודעים לראות איפה שצריך, ברוך השם. טוב, באים החבר'ה, באים ככה מלסו, ומי זה? עומד תתפוס אותו. שמעון רואה את ה-70 חיילים, מדרש של קוד שמעוני, נותן צעקה אחת, הא! והם נפלו כולם אחורנית מההדף של הצעקה שלו. נו, הבינו שזה לא, זה צריכים להביא אוגדה. זה לא 70 חיילים. אומר יוסף למנשה, מנשה, תכניס אותו אתה לכלא. לא רציתי שמישהו, אבל אם הוא לא רוצה, תפוס. בא של מנשה. בן כמה היה מנשה? ילד בן 8. כמה היה? בן 9? בן כמה היה? תפס אותו, קשר אותו עם כבל והכניס אותו לכלא. אומר שמעון לאחים, ראיתם? זה לא מכה של מצרי, זה מכה של בית אבא. זה מכה של מישהו מבית יעקב. אף אחד לא מסוגל לתת כזה מכה. וזהו, שמעון נכנס לכלא. סיפור, שמעון לא מוכן לקבל את זה שהאשמה בו, אומר אבל, אמרוי של אחיו, אבל אשמים אנחנו, אל תזרקו אותי. מחכים, אומר יוסף, תנו לי שם, הם לא נותנים שם. אלא מה? מחכים שהם יתנו שם, הם לא נותנים. שיוסף אומר שמעון, וכולם אומרים יש, מגיע לך, כי אתה זרקת אותו, מתחיל שמעון לצעוק, אומר, מה אתם רוצים ממני, מה? נתן שם, כולם שותקים, אומרים, תיכנס לכלא, וזה הכל. למרות שמיד אחרי זה הוא שחרר אותו, וברוך השם, התנהג אליו יפה, רק בהתחלה לעיניהם כתוב, אחרי זה הוא שחרר אותו, יפה מאוד. רבותיי, אני רוצה להסביר את הסיפור, ואת הסיפור אני אסביר אותו באמצעות פסוקים בפרשת ויגש. פרשת ויגש, התורה מונה את כל הנפשות שירדו למצרים. אני לא נכנס עכשיו לחשבונות, לפני כמה שנים נתנו שיעור שלם על השמות, מי נכנס בפנים, מי יצא, איך זה נכנס 70, כן נכנס, ער בתוכו, עונן בתוכו, מי נכנס, אני לא הולך לחזור, אני חושב שאפילו ראיתי את זה בברוך יומרו, על בראשית גם כן, הוא מדבר על זה. אז זה מי שירצה, יקרא, תקנה את הספר. טוב, מה שכן, חסר אחד ל-70, חסר אחד ל-70, מי משלים? יוחבת, יפה, רק אחד, יש לכם שם רק אחד? אחד אומר הקדוש ברוך הוא, אחד אומר יוחבת, אחד אומר יעקב אבינו, ואחד אומר בן של דן שמת. למה? כתוב ובני דן חושים. כמה בנים? יש חושים, זה רק אחד. למה אתה אומר בני דן? היה עוד אחד שמת. אז ספרים גם אותו, אבל הוא מת. יפה מאוד. אחד אומר לא, זו צרח בת אשר. רבותיי, שום בת נקבה לא מנויה ביורדות חוץ מדינה. דינה היא בת. שרח בת אשר, מה היא? היא נכדה. היא גם לא נכדה. היא גם לא נכדה. למה לא נכדה? מאיפה אני מביא לכם שלא נכדה?
כי חז"ל מספרים לנו שהיא בכלל לא הייתה בת של אשר. הבת של מי? היא בת של איש אחד שקוראים לו מלכיאל. מכירים את הסיפור של שרה בת אשר? אומרת התורה בפרשת פנחס, אומרת התורה, ובת אשר שרח. שואל לכם בן שמה בשם חז"ל, שואל לה, חזקוני, מה זה בת אשר שרח? זה כלומר, שרח בת אשר. אומר הרמב"ן, היא לא בת של אשר. לא. אומר התרגום שם, הוא בת איתת אשר שרח. מה זה בת איתת אשר שרח? היא הבת של אשתו. היא הבת של אשתו שרח. זאת לא שרח הבת שלו. למה? כך כתוב בחז"ל. אני אקרא לכם את החז"ל. החז"ל נמצא בספר יהושע. אשר לקח אישה שקוראים לה אדון. זה השם של האישה. שמה בישראל אדון. יפה מאוד. ויביאה ארצה כנען, ותמת אדון אשת אשר בימים ההם, אין לה ולד. היא נפטרה בלי להשאיר אחרי ילדים. והיא אחרי מות אדון, וילך אשר אל עבר הנהר, ויקח את הדורה, בת אבימאל, בן עבר, בן שם לא לאישה. את מי הוא לקח? אישה שקוראים לה הדורה. והנערה, טובת מראה, ובעלת שכל. ותהי למלכיאל בן אילם בן שם לאישה. האישה הזאת שקוראים לה הדורה התחתנה למזל טוב עם איש אחד שקוראים לו מלכיאל. ותלד הדורה למלכיאל בת, ותקרא את שמה שרח. יפה מאוד. השרח היא הבת של מי? של מה? של מלכיאל. והאימא קוראים לה הדורה. יפה מאוד. וימת מלכיאל אחרי כן, מלכיאל נפטר, ותלך הדורה ותשב בבית אביה. הלכה הדורה וחזרה לבית של אבימאל, זה אבא שלה. ויהי אחרי מות אשת אשר, כאשר אשתו של אשר נפטרה בלי להשאיר ילדים, וילך ויקח את הדורה לאישה, ויביאה ארצה כנען, ויבא גם את שרח ביתה אימה, והיא בת 3 שנים, ותגדל הנערה בבית יעקב, הנערה טובת מראה, ותלך בדרכי בית יעקב, הקדושים, לא חסרה דבר. ויתן לה השם חוכמה ושכל, ותר הדור האשת אשר, ותלת לו את תמנה וישבה וישבי ובירה, בנים 4. יפה מאוד. אז מי זה גברת שרח? היא בת אשתו של אשר. בת חורגת קוראים לזה. בת חורגת. בסדר גמור. לכן אומר הרמב"ן, לא כתוב בתורה, לא כתוב בתורה שרח בת אשר, אלא בת אשר שרח. מה זה בת אשר שרח? היא הבת של אשתו של אשר, קוראים לה שרח. יפה מאוד. רבותיי, אז זה לא כל יוצא נרח יעקב 70 נפש. למה לא יוצא נרח יעקב? היא לא שייכת ליעקב אבינו. למי שייכת בכלל? שייכת למלכיאל. מלכיאל היה בעבר הירדן, מה זה קשור? הביא אותה, ילדה מאומצת. מה אתה מכניס אותה בכלל במספר הזה? טוב, לא נכנס. שאלות שתשבו עליהן בשבת. רבותיי, שרח בת אשר הזאת זה סיפור. סיפור נפלא, סיפורה של שרח בת אשר. אני אומר רק בקצרה. שרח בת אשר בתור ילדה, ילדה, קיבלה בנבואה מהקדוש ברוך הוא, שיוסף נמכר למצרים, בנבואה. כך אומר התרגום יונס בן עוזיאל. היות ושרח בת אשר ידע שיוסף נמכר על ידי האחים, האחים אמרו 100% שאשר סיפר את זה. אם אשר סיפר את זה, אז הוא עבר על מה? על חרם. כתוב בפרקי דרבי אליעזר שהאחים עשו חרם שלא יגלו את הסוד הזה לאף אחד. לאף אחד. אז איך היא יודעת? אומר התרגום יונס בן עוזיאל, על ידי נבואה נודע לה. אבל האחים אמרו לאשר, אתה גילית. אומר, אני לא גיליתי. היא בכלל לא בת שלי, לא גיליתי לה. אמרו, אתה גילית. ואז מה? האחים הטילו עליו חרם על אשר. אומר בעל הטור עם סוף פרשת וזאת הברכה, ולאשר אמר, ברוך מבנים אשר, רתיעי רצויך וטובל בשמן רגלו, ברזל ונחושת מן עליך וכיומך דבך. אומר בעל הטורים, לפי כך ברכו משה בדברים הללו, לפי שכשמחו השבטים את יוסף, החרימו שלא יגלו אותו, פרק דרב לזר, פרק למד ח', ושרח בת אשר ידע במכירתו בנבואה, תרגום יונס בן עוזיאל, פרק מ"ו פסוק י"ז, ואמרו השבטים, מאין ידע אם לא מאביה? דאית בגמרא סוכה, שותא דינוקא בשוקה, או דאבוה, או דימם, זה מאבא שלה. ועמדו השבטים ונידו לאשר, הוא היה בנידוי. עד שבא משה רבינו להתירו, כי אמרו, המנודה אסור בתשמיש המיטה,
בירך אותו משה רבינו, ברוך מבנים אשר, שיותר הנדר ויוכל לחזור בחזרה הביתה. היו אחיו בדלים ממנו, אמר יהי רצוי אחיו. היה אסור בסיכה, אמר ותובל בשמן רגלו, שיהיה מותר לסוך. היה אסור בנעילת הסנדל, אמר ברזל ומלחושת מנעליך. תחזור בחזרה, הלכת עם נעליים. רבותיי, יוצא שהילדה הזאת קיבלה בנבואה. מה שלא קיבל יעקב אבינו, קיבלה בנבואה, אומר התניא מנוסה מנוזיאל, שהאחים מכרו את יוסף. רבותיי, בת כמה הייתה שרח שהיא נפטרה? היא לא נפטרה בעצם, כתוב במסכת קלה רבתי, שהיא עלתה לשמיים משבע אנשים שעלו למעלה. מתי היא נעלמה מן האופק? כמה שנים? רבותיי, כל מיני מספרים, מה? כל מיני מספרים עפים באוויר. הדעת סקנים מבעלי, לא דעת סקנים, הרדק, כותב שהיא הייתה בערך בת 250. בערך, כך הוא כותב, רדק. מה החשבון של הרדק? בואו נציין, דבר ראשון הגיוני. היא הייתה מיורדי מצרים, היא הרי מנויה כאן. היא הרי בישרה ליעקב אבינו שיוסף חי. זאת אומרת שהיא לא הייתה תינוקת. היא ילדה, מה שנקרא, הייתה ילדה, בת 5, בת 6, אני לא יודע כמה. בת כמה ילד יכול לשיר? עוד יוסף חי, הוא מלך במצרים. השיר שמכירים אותו, מילים ולחן, שרח בת אשר. פירוש דבר, היא שרה את השיר הזה, בת כמה הייתה? בת כמה הייתה? 5, 6, אני לא יודע כמה, הייתה צעירה, 5, 6. יפה מאוד. הייתה צעירה ובישרה לו את זה, היא ירדה למצרים. וכתוב בפרשת פנחס, היא מנויה כאישה שיוצאת ממצרים. והייתה 40 שנה במדבר, כי כתוב שהיא נכנסה לארץ ישראל. אז כמה הייתה? תעשו חשבון, 210 שנים היו במצרים? כן, 210 שנים. 40 שנה במדבר? 250, פלוס בהתחלה, כמה זה? 250 פלוס. אומר הרד"ק בספר שמואל, הייתה בת 250. ראיתי את אחד המפרשים, שאומר, לא יכול להיות. למה לא יכול להיות? כי בספר שמואל א', מופיע שהיא הגנה על תושבי עיר אחת. שמואל א', היה מרד כנגד דוד המלך. דוד המלך, בניין בית המקדש היה 480 שנה אחר יציאת מצרים. אם תוסיפו 210 פלוס 480, כמה הגעתם? 690. 690. 480 ועוד 210, 690. תוריד את השנים דוד המלך לא מת בבניין בית המקדש. הוא ברת לפני זה. יפה מאוד. 20-30 שנה קודם, כמה הגעת כבר? כמה? 650. אבל היא יצאה ממצרים, נכון? היא יצאה בהתחלה מארץ ישראל, היא גילתה, בת כמה הייתה? אומר המדרש שהיא הייתה בת 686 שנה כשהיא עלתה למרום. ברוך השם, גיל סביר. טוב, ראיתי שמעירים על הרד"ק, הרד"ק אומר, לא יכול להיות יותר 250 שנה. הוא אומר, למה לא יכול להיות? למה לא? מה קרה? 250 נראה לך סביר, למה? מה קרה? 250 זה בסדר, 680 לא. תדע לך כלל, מי שעובר את ה-200, אחרי זה אתה יכול לזרום הלאה. עיקר הבעיה זה ב-200 הראשונות. מה? אומרים חז"ל במדרש, 686. אני לא רוצה להפיל אתכם מהכיסאות. אבל כתוב בפסיקתא דרב כהנא, שבבית המדרש התנהל ויכוח, רבי יוחנן אמר, שהמחיצות שבהם עברו עם ישראל את ים סוף, היו מחיצות שלא ראו אחד את השני. לא ראו אחד את השני, כל שבט הלך בנפרד, והיה מחיצות שהיה בלי חלונות, אף אחד לא ראה את השבט השני. אמרה לו שרח בת אשר כבודו, אני הייתי שם. ואני ראיתי שהיה חלונות. כמה זמן עבר משרח בת אשר עד רבי יוחנן? 2,000 שנה הייתה הגברת, במפורט יוסף. על פי החשבון הזה, אז היא חייתה יותר מקי, יותר מכולם, על פי החשבון הזה, משהו נפלא. למה היא זכתה לברכה הזאת לכזה איכות ימים? ברגע שהיא באה ליעקב אבינו ואמרה לו, עוד יוסף חי, הוא מלך במצרים, בירך אותה יעקב שהיא תזכה לאיכות ימים מופלגת, והיא תזכה בעזרת השם לראות נחת. ברוך השם, לפי המדרש, לפי הרד"ק 250, לפי המדרש 686, לפי הפסיקתא דרב כהנא 2,000 במפורט יוסף. ברוך השם, אישה מבוגרת בסייעתא דשמיא. טוב, רבותיי, אני רוצה לחזור בחזרה לסיפור שמופיע בנובי. בנובי בפרק חב, שמואל ב' פרק חב, מספר הנביא סיפור, לומר אותו בקצרה כי השעה כבר מאוחרת. מה קרה?
הגיע מרד אבשלום. מרד אבשלום, אבשלום הבן של אשת יפת תואר, מרד באבא שלו. אבא שלו ברוך, מזרום המור ברוכו מפני אבשלום בנו, ברח. ברח ונמלט עד שבסוף מה קרה? אבשלום התגאה בשערו. אם אתם זוכרים, נתנו שיעור לפני שנה, נעב על השערו, הוא רחב על הפריטה, והוא היה בשער, התבדר ברוח, פתאום נתלה לו על אלה, נשאר תקוע בין שמיים וארץ. נשאר תקוע בין שמיים וארץ. מה הוא צריך לעשות? הוא צריך להוריד את השערות ולברוח. אבל השערות שלו היו קדושות, בקדושה של נזיר עולם. יפה מאוד. עד שבאו אנשים, אנשי יואב, ומה עשו? מה עשו? הרגו אותו, הורידו לו את הראש. הורידו לו את הראש וקברו אותו, ואבא שלו עשה על המקום שלו, עשה מצבה, שנקראת עם הצוות יד אבשלום, עד עצם היום הזה. מרד אבשלום נגמר. צריך לדעת שעם אבשלום היו הרבה אנשים טובים. אבל אממה, חיממו אותו נגד דוד המלך. ברגע שנגמר מרד אבשלום, קם בן אדם אחד, והחליט שהוא יוצא לחלוק על דוד המלך. הוא יכנס את כל הנפלטים מאבשלום, והוא יחליט להיות מלך. מי זה האיש הזה? לאיש הזה קוראים שבע בן ביחרי. זה השם שלו. שבע בן ביחרי הזה היה מבנימין, משבט בנימין, לקח שופר ואמר, אני מלך. איך ממליכים מלך? בחצוצרות וכל שופר הריעו לפני המלך. הו! אותי שופר אומר, אני מלך ישראל, לא דוד המלך. אין לנו חלק בדוד ולא נחלה בבן ישי, איש לא עלי ישראל. רבותיי, יחי המלך. נו, מה עושה יחי המלך? אדם יכול להכריז על עצמו מלך. אני מכיר כמה אנשים שהכריזו עליהם שהם משיח, אבל לא נמצא חמור שמסכים לשבת עליהם. אבל יש, אבל הוא מכריז שהוא המלך. נו, אז מה קרה? הוא צריך ללכד אנשים. הוא צריך להביא אנשים שיסכימו. אז הוא עובר ממקום למקום לשכנע אנשים. יפה מאוד. דוד המלך מקבל מידע ששבע בן ביחרי הזה הולך ועושה מסף אנשים כדי למרוד בו. מה עושים אחד שמורד במלכות בית דוד? מה אומרים חז"ל? מורד במלכות בית דוד חייב מיתה. כי אדם שמורד בשכינה. הוא מהר קורא ליואב, בהתחלה הוא קרא לאמסה, לא משנה, אמסה לא הגיע, קרא ליואב, הוא אומר לו, קדימה, אחרי שבע בן ביחרי. שבע בן ביחרי הגיע למקום שנקרא אבלה ובית מאחה. אומר הפסוק שמואל ב' פרק ח' ויעבור בכל שבטי ישראל. אומר רש"י במקום, כדי ללקט אנשים. וכדי לאסוף אנשים, הלך לפתות אותם כדי שימליכו אותו. ויבוא בית מעבלה ובית מאחה וכל הברים, ויקהלו ויבואו אף אחריו. אסף אנשים, אנשים באו אחריו, נתקלו אחריו. היה כנראה אדם שהיה לו מה למכור. ראיתי שבתרגום בקהלת, אומר התרגום, שאם הייתה מצליחה המחלוקת הזאת, ששבע בן ביחרי מול דוד המלך, בית המקדש לא היה נבנה. בית המקדש, כזה כוח היה לו לשבע בן ביחרי, אומר, המקדש לא היה נבנה. הוא אומר, המחלוקת שהייתה אחר כך עם ירובעם בן נבט ורחבעם בן שלמה, זה מחלוקת שהיה אחרי בניין בית המקדש. אם היה מסיח שבע בן ביחרי, לא היה בינה בית המקדש, אומר התרגום בקהלת. רבותיי, פחד פחדים, החומת תנ"ך מביא אותו. רבותיי, עד כאן הדברים. הם צרים על העיר הזאת, שנקראת אבלה ובית מאחה. בא יואב עם החיילים של דוד המלך, וצרים את המקום הזה, ובונים מסביבה חומה. יש חומה, סוגרת אותה מסביב סמיר, וכל העם עומדים שם, כל החיילים, להפציץ את החומה. פח, הפציץ את החומה, לתת מכות בחומה, כדי להפיל את החומה, להיכנס פנימה. במה מואשבים תושבי העיר? במה? במרד. שיתוף פעולה עם המורד הראשי, שבע בן ביחרי, נתנו לו לדבר, לא הרגו אותו על המקום כמורד מלכות בדוד, ושתפי פעולה, צריכים להרוג אותו. ותקרא אישה חכמה מן העיר. אישה חכמה נעמדת על החומה וצועקת, יואב! יואב! ויואב בקמי, בבקשה, מגיע יואב. קרא ועדנה ואדברה אליך, בוא הנה, אני רוצה לדבר איתך. ויקרב אליה, יואב שר הצבא, היה ראש הסנהדרין, לא היה אדם פשוט. ותאמר האישה, אתה יואב? ויאמר אני. ותאמר לו, שמע דברי אמתך, ויאמר שומע אנוכי. שמע מה אני מדברת איתך, אומר שומע. ותאמר לאמור דבר ידברו בראשונה לאמור שאול ישאלו באבל ואיך התאמו. מה אתה ישר הולך תוקף תח בום בחומות? מה, לא קראת פסוק בתורה? כי תבוא אל עיר להילחם עליה, מה אומרת התורה? וקראת אליה לשלום. תבוא תגיד מה אתה רוצה, תח יורים ישר. מה אתה יורה? ישר תח על החומה, תגיד מה אתה רוצה, מה אתה יורה? טוב, ירה. אומר לה, אני מה אני רוצה? אומרת לו האישה הזאת, ואתה אנחנו לא יודעים את שמה, אישה חכמה. אנוכי שלומי אמוני ישראל. אתה יודע מי אני? אני גברת צרח בת אשר. בבקשה להכיר. אני נאמנה לדוד המלך.
וכל תושבי העיר נאמנים לדוד המלך. ואתה מבקש להמית ער וער מישראל? למה תבלה נחלת השם? מה קרה לך? מה אתה הורג? עיר שלמה, כולם נאמנים פה לדוד המלך. על מה ולמה? אומר כאן רשי, אמרה לו, אנוכי שלומי ישראל, אני מבני העיר ששלמים למלך. אתה יודע מי אני? אני סרח בת אשר, שהשלמתי נאמן להנאמן. מה עשיתי? על ידי הושלם המספר ל-70 נפש. ואני גיליתי למשה רבינו, כשמשה רבינו בא ואמר שהוא הגואל, מי אמר שהוא הגואל? כולם באו אליי לשאול אותי, כי הקוד של הגאולה היה אצל מי? אצלי. אמר פקוד פקדתי, אמרתי גואל. הלכו לצאת החוצה, מחפשים את הארון של יוסף, לא מוצאים. מי ידע איפה הארון נמצא? סרח בת אשר. רבי יואב, יש לי ברזומה כמה דברים. בבקשה, אני גם שירתי ליעקב אבינו. יש לו שתי בנים, מנשה ואפרים. אני בישרתי לעוד יוסף חי. אני נכנסתי ב-70 נפש. תסתכל במדרש פרשת השבוע, השלמתי את המספר. אני הנקבה היחידה שמנויה כאן, וחוץ מזה, אני ירדתי למצרים, וקוד הגאולה מסר יוסף לי. אני הייתי שם. יוסף אמר, תשמרי את הגאולה. שואלים המפרשים, למה הוא אמר לסרח בת אשר? למה הוא לא אמר לילדים שלו? יוסף ראה שהילדים שלו יברחו לפני הזמן. הם בחו 30 שנה לפני זה החוצה. אומר סרח, את תחיי לנצח, אני כבר רואה. יעקב ברך אותך, את תחיי. יבוא הגואל, אם הוא יגיד פקוד פקדתי, הרי דתלנת הוא לא יכול להציג כי הוא מגמגם. אם הוא יגיד, את תדעי שהוא הגואל. בא משה רבינו, זרק מקל, נהיה נחש, זרק, אמר, מה אתם? אמר משהו? כן, אמר פקוד הפקדתי. הוא אומר, זה הגואל, יופי. עומדים לצאת, משה מחפש 3 ימים את הארון של יוסף. פוגשת בו סגולה, סרח בת אשר, מדרש בדברים רבה. שואלת אותו, משה, למה העיניים שלך? אדומות, מה קרה לך? מה, אתה עייף? אתה צריך 3 ימים חופש עכשיו, סגור בחדר? שום דבר, סגור! אומר, אני מחפש את הקבר של יוסף, אני לא עייף, תני לי את הקבר. מה, איפה חיפשת אותו? הוא בנילוס. בוא, אני אראה לך איפה הוא, אני ראיתי שתמין אותו. הרטל אומר, כאן הוא קבור, הלך משה רבנו, כתב מה? הלשור, הרים אותה למעלה. אני, יש לי כבוד, אז אל תראה אותי ככה. יואב, מה אתה רוצה? אומר, אני לא רוצה שום דבר מהעיר, אני רוצה בן אדם אחד. איך קוראים לבן אדם? שבע בן ביכרי. תביא לי אותו, הכל בסדר. אומר, אתה, זה הסיפור. ותאמר האישה אל יואב, הנה ראשו מושלח אליך בעד החומה. כמה שעות אתה מקבל את הראש שלו בחוץ. חכה פה, כמה שעות והראש פה. אנשים רואים שהיא מנהלת מערכות עם יואב. היא ניגשת לראש העיר שם, ראש העיר של המקום הזה, שנקרא אבלה או בית מאחה. אומרת לו, שמע, דיברתי עם יואב. הוא אומר, היה פה מרד. הייתם שותפים לשבע בן ביכרי? מראתם את דוד המלך? כולכם חייבים איתה. דיברתי איתו, הוא מוכן להתפשר על 1,000 אנשים. אם ייתנו לו 1,000 אנשים, הוא מוכן לוותר. הוא לא ישמיד את העיר. מה? מה? 1,000, כן, 1,000 אנשים. רבותיי, ולא, מחר בבוקר 150,000 הוא הורג אותם פה. או אתם נותנים אותו, או הורג את כולם. וואו, זו אסיפת חירום, כולם מתכנסים, אין ברירה, אין ברירה. יואב, מרדו, הכינו באקסל 1,000 שמות, אומר המדרש רבה פרשת שבוע, הכינו אקסל, מוצאים לה, בבקשה, הנה תלכי, זה הרשימה. היא לא הלכה אליו, היא רק עשתה כאילו. הלכה לחומה, שם, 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 חזרה בחזרה, דיברתי איתו, הוא נרגע, הוא מוכן 500. חצי. יואב, ברוך השם, ברוך השם, זה נשמע, התפילות עוזרות, ברוך השם, פיין. יפה מאוד. חזר 500, תביאו רשימה של 500, חדשה. היא הולכת לחומה, שם, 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 חוזרת חזרה, דיברתי איתו, הוא מוכן על 100. 100. תכינו רשימה, צ'יק צ'ק, לפני שהוא התחרט. הולכים חזרה, דיברתי איתו, 50. 50. יפה מאוד. חוזרת אחרי כמה מומת, שמע, סופית, אין מה להתווכח יותר. 10. מניין הוא רוצה. טוב, הכינו רשימה של מניין, יוצאת אומרת, שמע, ברגע האחרון לא תאמינו, כמו חמאה. אחד הוא רוצה. שבע בן ביכרי, בכלל לא גר בעיר הזאת, עשה פה אתמול אסיפה, הוא רוצה את הראש שלו. תפסו אותו, הורידו לו את הראש, זרקו את הראש מחוץ לחומה, הלכו הביתה. זהו. רבותיי, שואל אברבנאל, למה הורידו לו את הראש? למה? לכאורה משמע שסרח בת אשר הורידה לו את הראש. מה היא אמרה לו? אתה רוצה אותו, חכה כמה שעות, אני מביא לך את הראש שלו. הנה ראשו מושלח אליך, היא מבטיחה. למה הורידה לו את הראש? אי אפשר לשאור רק את כולו למטה. תפוס אותו, תזרוק אותו מחוץ לשער, שלום הישראל. למה הורידו לו את הראש? אומר אברבנאל, ואפשר שהוא ביקש שיורידו לו את הראש, זה לא כל כך מסתדר, כי היא אמרה שהיא תיתן את הראש שלו.
הוא ביקש למה? אמר כי אם יזרקו אותו עם הגוף, הם פשוט יענו אותו. הוא לא רצה שיענו אותו. ודבר נוסף הוא אומר, תאר לך שיואב יוצא החוצה. יואב יוצא, מי יוצא? שבע בן ביחי. אומר, אתה מורד בדוד. יגיד לו שבע בן ביחי, זה לא רק אני. כל תושבי העיר הזאת, אבלה ובית מאחה, כולם מורדים. הם כולם נגד דוד. ואז מה יהיה? מה יהיה? יארגו את כולם. למה? הוא יאשים אותנו כמורדי דוד המלך. מה היא אמרה? אני אוריד לו את הראש. בדרך כלל, כשמורידים את הראש, הוא כבר לא מדבר. בדרך כלל. הוריד את הראש, עכשיו נגמר הסיפור. הסיפור הזה נקרא סיפור של שבע בן ביחי. טוב, רבותיי, סיפור מרתק. אני רוצה לשאול אתכם שאלה. ועל השאלה הזאת דנים חז"ל, בירושלמי בתרומות, ודנים חז"ל בכמה וכמה סוגיות. רבותיי, אני רוצה לשאול אתכם. אם באו קבוצה של גויים, באים לעיר אחת ואומרים, תנו לנו יהודי אחד, ואם לא, אנחנו הורגים את כל תושבי העיר. מותר לתת? ברור לכם, הנה יהודים טובים. מאיפה אתם יודעים? למדתם? רמב״ם? כן, בסדר, אני תלמידי חכמים פה, אני לא מתווכח. ואם באים הגויים ואומרים, רבותיי, אנחנו רוצים את משה בן זה וזה, תעודת זה וזה וזה, נותנים או לא? למדתם רמב״ם? כן, בטוח? אני לא חולק, תשמעו, תלמידי חכמים בהפלגה גדולה. נותנים, זה לא כך פשוט. למה לא כך פשוט? אומר הירושלמי, יחדו להם אחד כגון שבע בן ביחי, ימסרו אותו ואל יארגו. אמרו כמו שבע בן ביחי. אומר רבי שמעון בן לקיש, והוא שיהיה חייב ביתה כשבע בן ביחי. אתה לא יכול להרוג כל אחד. אם באים המלכות, אומר, תביא אותו, אומר, למה, מה הוא עשה? אומר, הוא עבר מעבר חצייה עקום. אז מה קרה? זה הורגים בן אדם? הוא לא שילם מס הכנסה, אז זה הורגים בן אדם? מה פתאום? רק אם הוא חייב מיטה כמו שבע בן ביחי, הוא מורד במלכות, אפשר לתת אותו. יפה מאוד. רבי יוחנן אמר, כשבע בן ביחי אף על פי שאינו חייב מיטה. גם אינו חייב מיטה. רבותיי, הרמב״ם פוסק שרק מי שחייב מיטה כשבע בן ביחי, מותר למסור אותו. וגם זה הוא אומר, לא יעשו את זה כל כך מהר. הוא אומר, למה? הוא אומר, הלוחם ואין מורים כן לכתחילה. ואם אינו חייב מיטה, יארגו כולם ואל ימסרו להם נפש אחת מישראל. עד כאן לשון הרמב״ם. רבותיי, עד כאן הדברים. לאחר שלמדנו על קצה המזלג, אני לא הולך עכשיו להיכנס לסוגיית שבע בן ביחי, היא מקיפה את הכל והשעה כבר מאוחרת. רבותיי, אני רק רוצה לקחת נקודה אחת ובזה לסיים. אתם זוכרים אותי תחילת השיעור? יופי. בא הספר זרע ברך ואומר, רבותיי, האחים יושבים בכלא, יושבים בכלא עשרה. מה אומר להם יוסף? תביאו אחד שילך הביתה ואתם תישארו פה. מותר לתת אחד? מה, למה לא? מה קרה? הוא אומר, אחד הולך הביתה, להביא את בנימין. מותר לתת אחד או לא? הוא לא אמר שם. הוא לא אמר שם. אז אסור? אסור. הנה, הרב אומר, הוא לא אמר שם. הוא אמר, בקשת, אחד הולך הביתה, מביא את בנימין, כולכם נשארים פה. האחים יושבים שלושה ימים בכלא, מחכים שיתנו שם. אף אחד לא מוציא שם. שואל הזרע ברך, למה? למה לא נותנים שם? אומר הזרע ברך, הוא לא אמר שם. אמר, תנו לי אתם אחד. אנחנו לא יודעים מה הוא הולך לעשות איתו. ואם הוא יתפוס אותו, יהרוג אותו. אנחנו לא יודעים, זה גוי. גויים לא חשודים על טוב רחמים וחסד, נכון? לא חשודים. אם הוא אומר, תתנו אחד וילך, יכול להיות שיתנו אחד, הוא יחסל אותו בחוץ. מה אנחנו יודעים? ואז מה הוא יעשה? הוא לא חזר. ואז מה הוא יעשה? הוא יהרוג את כולם. אומר, הוא לא חזר הבחור. צחק עליכם, כולכם תמותו. אנחנו לא שולחים אף אחד, אנחנו לא שותמים. יוצאים החוצה, אומר יוסף, אם ככה אני משנה את הסטטוס. כולכם הולכים, אחד נשאר. תנו לי אחד. אף אחד לא מדבר. למה אף אחד לא מדבר? אנחנו לא מוסרים אף אחד למלכות. לא מוסרים אף אחד למלכות. עד מתי? עד שיוסף אמר, שמעון בוא הנה. תפס את שמעון, כולם נראו, יש! פתרו את הבעיה. למה פתרו את הבעיה? מתת השם. אמר שמעון, עכשיו שמעון נכנס. ושמעון עשה, אומר, ברגע שהמלכות יחדה אותו, אז גמרנו. יפה מאוד. אם ככה רבותיי למדנו,
שיוסף הצדיק שמע את הוויכוח בין האחים, כן מייחדים, לא מייחדים, מותר למסור, אסור למסור, כן לעשות, לא לעשות, סיפור שלם. מחכים כולם לשמוע מהפה של יוסף הצדיק, מה? שם, שמעון, בבקשה, שמעון נמצא, ייחדו, הכל בסדר גמור. יפה מאוד. אז קיבלו את הפסק, מייחדים שם, חוזרים בחזרה עם בנימין, שמים את הגביע באמתחת בנימין, עכשיו מה? יש שם! אחד מצאו גביע אצלו. מה הוא אומר? אומר יהודה, מי שנמצא הגביע בידו, מת. אומר בנימין, אומר מנשה, לא מה פתאום. אחד אני לוקח עבד, אני מייחד אותו כעבד. ייחדו, אני לוקח אותו, זה לא מיטה. במיטה אתם יכולים להתווכח איתי, כאן זה לא מיטה. אני לוקח אותו לעבד. הוא יהיה לי עבד, ואתם לכו הביתה. מה תגיד לאבא? תגיד לאבא שההלכה היהודית אומרת, שאם ייחדו נוכרים, הגויים נתנו שם, אז נותנים אותו, אומר הרמב"ם, בתנאי שמה? שהוא חייב מיטה, הוא חייב מיטה. למה הוא חייב מיטה? כי הוא גנב. ובמצרים מי שחייב גנב, חייב מיטה. אז בבקשה, תביאו אותו. עד כאן הדברים של הזרע ברך. אפשר לסגור? אומר הספר, סוכד, אומר הספר פרדס יוסף. בא עם מנשה, בא יוסף, עומדים האחים בפניהם, ואומר להם יהודה, תגידו, אני בחיים שלי לא שמעתי גוי לארג'. אין דבר כזה. גוי שגנב, יהודי שגנב, מוצאים אותו להורג על המקום. אין דבר כזה. הוא יהיה עבד ואתם עלו לשלום. גוי שיש לו אפשרות לתפוס מישהו ולהרוג אותו, הוא הורג אותו על המקום. אין דבר כזה לוותר. מילא תגיד, הגיע אחד מברית המועצות, אתה לא רוצה להרגיז את פוטין, אמריקה, אתה לא רוצה להעיר את ביידן כשהוא נרדם. אבל בוא, יהודי, מה הבעיה? הורגים אותו על הרגע. מי עושה מזה בעיות? יש איזה בעיה? הורגים אותו על הרגע. מה פתאום אתה אומר, לכו כולם הביתה, אחד אני לוקח עבד. עבד על גניבה, אתה יודע איפה יש? איפה יש? רק אצל היהודים יש עבד על גניבה. יהודים! אומר, אם ככה אתה אומר, לקחת אחד עבד בכולם הביתה, זה הלכה שכתובה בתורת ישראל. הלכה בתורת ישראל, גנב, נמכר לעבד. אחרי שאומר לו, תשמע, אם היית אומר לי, כמו שיהודה אמר, אני הורג אותו, כולכם עבדים, זה הפסק, אני לא חולק עליך. ברגע שאתה אומר, אחד יהיה עבד, והשאר מה? הולכים הביתה. זה הלכה שכתוב בתורת ישראל. אומר לו, יהודה, אפשר לדבר איתך בארבע עיניים? תגיד, אתה יהודי? בוא נדבר בארבע עיניים, אף אחד לא רואה. כאן אתה יכול לשחק, אני קוראים למוסטפה, כל מה. לעשות דבר כזה, לשחרר יהודי, תגיד. והיגש אליו יהודה אומר, בוא, אף אחד לא שומע אצלך באוזן. אתה במקרה יוסף? תגיד, אתה יוסף, אתה יהודי או שלוימה? לא יכול להיות גוי מתנהג ככה. וכאן אומר הספר, פרדס יוסף, כאן הוא התחיל והיגש אליו יהודה, אומר, בוא רגע, משהו פה מוזר לי בכל העניין. לא יכול להיות גוי וטרן, לא יכול להיות. למה? מקודם הרי תפסת את שמעון, אמרתם מייחדים שם. הנה, ייחדנו שם, תפסתם את בנימין, ייחדתם שם של גנב, תהרגו אותו. לא, הוא יהיה עבד ואתם לכו הביתה. משהו נראה מוזר, אומר לו יהודה. משהו נראה מוזר, יש לך גנים של יהודי, אם יש לך גנים של יהודי, בוא נדבר איתך רחמים. יהודים מביאים, כל הרחמים, כל השערים ננעלו חוץ משערי דמעה. כל השערים ננעלו חוץ משערי תפילה. רבותיי, בוא, אומר לו יהודה, בוא נדבר. בוא נדבר כדבר יהודי אל יהודי, בוא נדבר מהנפש היהודית. וזה החיבור שיש לנו בין פרשת וישב, פרשת ויגש לבין פרשת מיקץ, שניהם מתחברים ביחד. רבותיי, אלה הדברים, אני רק רוצה לעמוד על נקודה אחת. ביום שלישי הבא, בעזרת השם, יהיה עשרה בטבת. כבר דיברנו על זה כמה וכמה פעמים. עשרה בטבת, אומר החתם סופר, בכל שנה ושנה, הקדוש ברוך הוא מתפייס, מתכנס עם פמליה שמעלה שלו, ודן, האם השנה ייבנה בית המקדש או לא. ולכן, אומר החתם סופר, אנחנו מטענים שיטת אבו דרהם, שגם אם הטענית הזאת חלה בשבת, מטענים בה בשבת. למה? כי אם עוד טענית חלום, שאדם מטענה כדי לבטל את הגזרה של החלום, ככה אנחנו מטענים בשבת כדי לבטל את הגזרה הזאת שיבנה בית המקדש. רבותיי, בפרשה שלנו, פרשת ויגש, שחלה תמיד לפני עשרה בטבת. ויפול על צווארי בנימין אחי ויבק, על מה הוא בכה? על בתי המקדשות שעתידים להיחרב. אומרת התורה, הוא נשק לבנימין על הצוואר שלו ובכה. אומרת התורה, וינשק לכל אחיו ויבכה להם.
יוסף נישק כל אחד מאחיו ובכה. אומרים חז"ל, כשם שלא פייס יוסף את אחיו, אלא מתוך בכייה. שיגאל הקדוש ברוך הוא את ישראל, מתוך בכייה הוא גואלם. שנאמר בבכי יבואו, ובתחנונים מובילם. רבותיי, מגיעים אל היום הזה. אל היום הזה של עשרה בטבת. יום ראשון יהיה חטא בטבת, היום שבו תורגמה התורה ליוונית. יום ט' בטבת. זה יום שמת בו, נפטר בו עזרא הסופר, נולד בו ישו עם אח שמו וזכרו. עשרה בטבת, זה היום שבו החל המצור על ירושלים. רבותיי, נמצאים ביום הגדול הזה של עשרה בטבת, שהחסם סופר אומר שהקדוש ברוך הוא יושב עם פמליה שלו ודן, האם השנה היא ישלה בית המקדש או לא. רבותיי, אנחנו פונים לקדוש ברוך הוא בבקשה. מעולם לא רצו לטמא את הכותל המערבי. מעולם. ערבים שמרו על הכותל המערבי. למה? כי מעולם לא זז השכינה מכותל המערבי. מאיפה שכינה מסתלקת? אתם יודעים מאיפה שכינה מסתלקת? ולא ייראה בך ערוות דבר ושב מאחריך. רוצים להכניס לתוך הרחבת הכותל המערבי טומאה. טומאה של רפורמים. להכניס אנשים ונשים במקום אחד. במקום שהקדוש ברוך הוא הכריז, מעולם לא זז השכינה בית קודשי הקודשים. מלחמת הדת היא לא נגדנו. ריבונו של עולם, זו מלחמה נגדך אישית. עם כיפה בגודל של גרוש וחצי גרוש. מנהלים מלחמה כנגדה, זה לא שלנו. אנחנו לא יכולים להילחם, אנחנו יכולים להתפלל. אנחנו אומרים בתפילת הנעילה, העיר הקודש והמחוזות הייתה לחרפה ולביזות. אנחנו אומרים בתפילת נעילה, אומרים אזכר האלוקים ואמיה, בירותי כל עיר עתילה בנויה, ועיר האלוקים מושפלת עד שאול תחתיה. ובכל זאת אנו ליה ואיננו ליה. מבקשים מהקדוש ברוך הוא מידת הרחמים, עלינו התגלגלי, ולפני קונך תחינתנו הפילי, ובעד עמך רחמים שאלי, כי כל לבב דווי וכל ראש החולי. רבותיי, אל תשכחו, כמה אנשים חולים ישנם, כמה אלמנות, כמה יתומים ישנם, כמה אנשים זקוקים לישועה בבריאות, כמה אנשים צריכים לישועה בפרנסה, כמה אנשים צריכים ישועה בשידוכים, כל הבונה, כל מי שמקים בית חדש, משמח חתן וכלה, כאילו בנה אחת מחובות ירושלים. בואו נהיה יותר ערניים לבחורים שנמצאים בלי שידוכים, לבנות שנמצאות בשידוכים. רבותיי, נתפלל ביום הזה שהקדוש ברוך הוא יבנה את בית המקדש, יעזור לבנות בתים בישראל. יהי רצון מלפניך, אנחנו אומרים בתפילת הנעילה, שומע כל בחיות שתשים דמעותינו בנותך להיות, ותצילנו מכל גזרות קשות אכזריות, כי לך לבד איננו תלויות. רבותיי, וכאן אני רוצה לפנות אליכם בבקשה אישית. היה לי תלמיד, תלמיד יקר מאוד מאוד, שהכרתי אותו בתחילת דרכו בתשובה. לימדתי ברמת גן, במקום שנקרא תל גנים. היה שם בחור בשם עופר, שפתח מדרשה לחילונים, תלמידי תיכון. יצאו שם פרחים, פרחים אחד אחד, אני אומר לכם, פרחים אחד אחד. היה לי את הזכות ללמד אותם שעה בשבוע. בין התלמידים היקרים ביותר שהיו לי שם, היה בחור בשם ירון מדמון. ירון מדמון גר פה בבני ברק, עבר, יש לו פה כמה עשרות חברים מאותם קבוצות שהיו שם. יש המון בחורים שחזרו בתשובה מאותו מקום. ירון מדמון הזה זכה להקים בית מפואר, מפואר בקרם ישראל. רבותיי, שבע בנות ובן אחד, חנוכיה שלמה, הוא הקים בעם ישראל. מתוכם ילדה אחת חריגה, ילדה אחת בעלת תסמונת דאון, עם צרכים מיוחדים. הבן אדם הזה עבד בעזר מציון, מי שהכיר אותו, הוא מסר את הנפש, רבותיי, אני מעיד, מסר את הנפש למען חולי ישראל. היית צריך אותו? בערב יום כיפור, בשתיים אחרי צהריים, הוא הלך להביא לך מכשיר רפואי. כולם כבר עם הכיס, לברוך השם, אחרי המקווה, אוכלים קרפלח. הוא רץ להביא מכשיר רפואי, יצא צריך מהר מכשיר הנשמה. ירון, הרב, 10 דקות אני אצלך. אני צריך בבקשה מיטה עכשיו שתרים משהו עם שלה. הרב, 10 דקות אני אצלך. ערב יום כיפור בשעה 3. מי חושב על משהו? הרב, אחרי כיפור, שתנשום מהאוויר של כיפור. אין דבר כזה. 24-6 הוא היה לשירותך בכל עת ובכל שעה. זה ירון מדמון, זה האיש היקר הזה. שיסתלק לבית עולמו, אין עוד 30 יום. אין 30 יום בערב החנוכה, אחרי שנה וחצי של מאבק במחלת סרטן, בראש יסתלק לבית עולמו. דיברתי איתו כמעט כל חודש. שאלתי אותו לשלמה, עבר טיפולים קשים מאוד בתל השומר.
ונפטר לבית עולמות זך וטהור מזוכח בייסוריו. זהב טהור שהסתלק לבית עולמו, והשאיר כל כך הרבה צאצאים, ללא משענת או משנה. רבותיי, אחרי חנוכה, שכולנו יודעים כמה חנוכה הוא מצווה של צדקה, בואו רבותיי, כל אחד יעשה למעלה מכוחותיו. אני מבקש אליכם בקשה אישית, אני מכיר את המקרה באופן אישי, זה לא כלי שלישי, אני חם על העניין. אני מבקש ממך רבותיי, אל תשמוע שיכול לשמוע את הצעקה ולהישאר עם אוזניים אטומות. תפתחו את האוזניים, תפתחו את הלב, תשפחו כמה שאתם יכולים למען המשפחה היקרה הזאת. והקדוש ברוך הוא בעזרת השם יעזור לכולנו, שלא יישמע עוד שבר בארצנו. מי שרוצה לתרום באמצעות קופת העיר, מספר הקופה במקרה הזה הוא 5279. מי שרצה לתרום, נזכה כולנו בעזרת השם.